השתבח הבורא בכל עולמות, יתגדל ויתקדש שם רבה. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. שבחי ירושלים את אדוני, הללי אלוהיך ציון. כי חזק ברכש שעריך, כי חזק ברכש שעריך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך, ברך בנייך בקרבך. הללי הללי אלוהיך ציון, הללי הללי אלוהיך. יהי רצון שכל מה שנאמר, השם עליכם תחיו לעולם, יהיה לשם ייחוד קודשה בריחו ושכינתה. ועל ידי זה יושפע שפריו גדול מאוד לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים תובבה, לכל בית ישראל רפואה וחיים, הצלחה וסייעתא דשמיא גדולה, אמן. אחים יקרים, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. חטאתי, אביתי, פשעתי, והרני מתחרט חרטה גמורה, והרני מקבל עליי בעזרתך יתברך, ריבונו של עולם. מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. עוזרנו אלוהישנו על דבר כבוד שמך, והצילנו וכפר לחטאותינו למען שמך. אני אגיד פסוק בסוף, תענו אמן. והנה עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. והנה עם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. בעזרת השם יתברך, אחים יקרים, הסברנו וחזרנו והסברנו וחזרנו על מעלת לימוד ההלכה. זאת אומרת שהדבר החשוב ביותר בעסק התורה הקדושה זה מצוות תלמוד תורה, היא מתקיימת בלימוד ההלכה. כשאדם לומד הלכה הוא יודע מה בורא עולם רוצה ממנו. כשאדם לא לומד הלכה אז הוא לא יודע מה הוא צריך לעשות. עכשיו תלוי מה זה, אם זה טהרת המשפחה והוא לא יודע מה לעשות והוא נכשל באבון נידה, הוא ואשתו חס ושלום, מה כתוב? חייבים קראת. חייב קראת, זה אומר שהנשמה היא נחרטת מעץ החיים. אומר הזוהר הקדוש בפרשת שמות דף ג' עמוד ב', לת מסעבותא דעלמא כמסעבותא דנידה. אין טומאה בעולם כטומאת הנידה. והנפש, הנשמה של האדם היא נחרטת מעץ החיים. למה אדם סגור? למה מזל סגור? למה היא לא מצליחה? למה מזל שלה סגור? תעשה חשבון נפש עם עצמה. תעשה בדק בית. אם נכשלתי באבון הנידה, אם נכשלתי חס ושלום באבון זרע לבטלה, גם אישה שנכת באבון זרע לבטלה, כך כותב הבן איש חי בספר עוד יוסף חי, אישה שלא התנהגה בצניעות ולא שמרה על עצמה והלתה תמונות וחס ושלום כל מיני חברים וידידים, היא סגרה לעצמה את המזל.
היא סגרה לעצמה את המזל, אבל היום היא בתשובה. היא בתשובה, ברוך השם, היום היא שומרת על עצמה, היא לא נכשלת, אין לה חברים, היא שומרת נגיעה, אין לה ידידים בטלפון, היא לא מצחקקת בטלפון עם כל מיני בנים, כי היא יודעת שיש לזה השלכות, והם נכשלים ופוגמים ומקלקלים. היא לא רוצה את כל המחסומים האלו. ואפילו התמונת פרופיל שלה היא תמונה צנועה, לא שלה כמובן. כי גם בתמונת פרופיל שאישה שמה, בחורה שמה את התמונה שלה, גם בזה נכשלים גברים. עושים זומים, מגדילים ופוגמים ומקלקלים. יש בזה הרבה בעיות, אחים יקרים. לכן עצה טובה לכל בת ישראל שתשמע לזוהר הקדוש, שתשמע לשולחן ערוך, לגמרא הקדושה, שתשמע לכל גדולי ישראל, לא תשים תמונת פרופיל. בת ישראל יקרה, אל תשימי תמונת פרופיל. אומרת לי, אבל הרב, מה יש בזה? תראה, אני ברוך השם, זה רק תמונת פנים. אני אומר לה, אבל כן, את לא מבינה את השריטה שיש לאדם שאין לו יראת שמיים. הוא מגדיל את זה. הוא מגדיל את זה והוא נכשל בזה, חבל. השם חנן אותך ליופי, השם נתן לכם. את רוצה באמת להיות מאושרת? את רוצה להצליח בחיים? את רוצה להינצל מעין הרע, שזה השטן של האישה? זה הדבר הכי קשה בעולם. תדעו לכם, הגמרא אומרת ש-99% מתים מעין הרע. אחים יקרים, תשמעו את הדבר הנורא הזה. הגמרא אומרת 99% מתים מעין הרע, ואחד כדרך כל הארץ. זאת אומרת, 99 מתים נפטרים מן העולם בגלל עין הרע. והזוהר הקדוש אומר, אישה צריכה להישמר מעין הרע יותר מכל דבר שבעולם. וכל מה שהיא חושפת את עצמה בבגדים צנועים, בגדים שהם לא, לא עלינו, לא עליכם, הם לא צנועים. כן, צורת האיברים, צבעים מוזרים, דברים קצרים. היא חושפת את עצמה, וכל גבר מרים את העיניים, אין לו יראת שמיים. אז הוא מרים את העיניים והוא מסתכל. הלוואי מי שיש לו יראת שמיים ישמור על העיניים. זה מלחמה, זה עבודה. תמיד אמרתי, לשמור שבת, קיבלת על עצמך קבלה. אתה שומר שבת כבר תקופה, נגמר זו, אין לך יצר הרע הכי יקר. אין לך יצר הרע, אתה מניח תפילין, תקופה, חזק, הבנת את התפילין, את המצווה. זהו, אין לך יצר הרע, אתה קם בבוקר, אתה מניח תפילין. שמירת העיניים, גם אם קיבלת על עצמך לשמור את העיניים, זה מלחמה כל רגע. זה עבודה מתמדת. זה כל הזמן ניסיונות, זה כל הזמן צבעים אחרים ודברים אחרים וכל מיני וכולי. ויצר הרע יודע בדיוק מה אתה רוצה ומה אתה אוהב ומה הדבר ש... וכולי. והוא מביא אותך לפינות פצצות. ובת ישראל, שהיא לא תלך בצניעות, גברים מסתכלים עלייך, צדיקה. את לא רוצה להיכשל בלרצוח תינוקות, חס ושלום. זה אמת, קצת אני מגדיל את הדברים, אני פותח לכם את הזוהר. כן, שאדם יבין. מישהי אמרה לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אם הייתי יודעת מה זה הפריצות, אני מבטיחה לך, מעולם לא הייתי יוצאת בלבוש לא צנוע. לא ידעתי. יש באמת הרבה בנות תמימות, הן לא יודעות. ויש אחת שיודעת וקשה לה. אבל צריכה לדעת שזה העולם הבא של האישה. כל העולם הבא של האישה זה הצניעות. זה החיי העולם הבא שלה. היא יכולה ללמוד את כל התהילים, את כל ספר דברים. היא יכולה לעשות ים של מצוות, אבל היא לא הולכת בצניעות עדיין. אין לה עולם הבא עדיין. זה כל מה שהיא עושה בתקווה שהיא תגיע למקום של להיות צנועה. אבל כל זמן שאישה לא צנועה, נשים על השולחן, אחי יקרים. תכלס, הרב, כפרה עליך, שים על השולחן, הרב. אמר לי תלמיד בישיבה לפני יומיים. אני רוצה להבין משהו, הנה אשתי פה על הקו, הרב. תגיד את הדברים, תכלס, אמיתי, שהיא תבין והיא תשמע. היא לא הולכת בצניעות, אז מה הדין שלה? אין לה עולם הבא. זה אמת, אחים יקרים. אף אחד לא יכול לסתור את מה שאני אומר עכשיו. אז מה, הרב, אם זה ככה, מישהי אמרה לי, אם זה ככה, אז מה, אני עושה ברכת המזון, אני עושה כיבוד הורים, הרב, אני קורא תיקון הכללי, אני מדליקה נרות לצדיקים. היא גם באה לקברי צדיקים. רז'אלה, אה? אתם יודעים איך היא באה? אוי ואבוי. עדיף שלא תבואי חיים, תהיה בריאה, שמשמור עלייך, אל תבואי לקברי צדיקים. ככה לא באים לבית הגברות, לבית העלמין. הזוהר הקדוש אומר שברחובות חרבו של מלאך המוות היא בנרתיק. בבית העלמין היא שלופה. אתם יודעים מה זה המסר הזה של הזוהר הקדוש?
שבבית העלמין מידת הדין פוגעת ישר ברחובות, מתחיל פלפול בשמיים, הוא מרים את העיניים, מסתכל עליה, היא לא הולכת בצניעות, הוא מרים את העיניים, מסתכל עליה, ואז נהיה עליה כיתרוג, ואז נהיה כיתרוג עליו ועליה, ומתחילים פלפל בשמיים. זה מה שקורה, מתחיל סנגורים מסנגרים עליו, יש גם מלאכים טובים, אבל תראה, הוא לא התכוון, הוא לא רוצה. זה לא עכשיו כסף, הוא משלם על הטלפון שלו ויש לו אינטרנט פרוץ והוא משלם ורואה ופוגם. זה לא זה. איך הרב אמר משה, הרב משה צדקה, אחד מגדולי ירושלים, היום זה אחד מגדולי ירושלים, אחד מגדולי עולם, כל העולם, הרב משה צדקה, הבן של רבי יהודה צדקה, עליו השלום, היה צדיק יסוד עולם, קדוש וטהור. הרב משה צדקה אומר שיהיה איזה זכות בשמיים שילמדו על האדם, גם אם הוא נחשד ברחובות, יהיה איזה לימוד זכות. שתבוא מידת הדין, תרצה לפגוע באדם, תקום מידת הרחמים והסנגוריה, ותגיד ריבונו של עולם, מה הוא הגאון מבינה? מה עכשיו, הוא יישב סגור בארבע אמות, לא יצא בחוץ? אין דואר, אין בנק, אין מקולת, אין סידורים, אין עבודה, הוא אמור להיות סגור בבית? לא. הוא יוצא לעבודה כמו כל אדם שצריך פרנסה, אבל הוא נתקל בדברים, יש ניסיונות, זה פצצות. בת ישראל, את צריכה להבין, השם נתן לכן, את נראית טוב, הכל טוב, ברוך השם. תשמרי את זה לדברים טובים. תשמרי את זה לבעלך. את רוצה בעל שיואב אותך? רוצה בעל שיכבד אותך? את רוצה לחבק בנים ובנות בריאים ובריאות? עכשיו נפגשתי, לפני שבאתי אליכם, נפגשתי עם זוג שלא עלינו, לא עליכם, והוא רחום, היא צריכה לעבור ניתוח וגירות, והוא רחום מחפר רבון ביסורים וצער גדול, והוא רחום מחפר רבון. והיא עומדת מולי, והוא רחום מחפר רבון. היא שואלת אותי, הרב, מה לעשות? תראה, הרבנית, צניעות. צניעות, מה לעשות? חפשים הכל מה לעשות. מה לעשות, כבוד הרב? אני רוצה ישועה. צניעות, נשמה. אם את הולכת צנועה, זה כמו 1,000 ספרי תהילים. זה כמו 1,000 ספרי דברים. תלכי בצניעות, את מלכה. ואם את יוצאת לא צנוע, אז מידת הדין מתעוררת עלייך כל הזמן מקטרגת. וזה חבל. וכל שני וחמישי בנות מתקשרות אליי, הן לא יכולות לצאת מהבית, הן בחרדות. מאיפה החרדות האלו? היא אומרת לי, הרב, אני הייתי עושה ספורט, רצה, עושה, הולכת, חוזרת, עסק, מניעה, אני מזיזה עולמות. הרב, אני לא יכולה לצאת מהבית, הרב. הרב, אני לא יכולה לצאת מהבית. והיא בוכה בטלפון. והיא נראה טוב, והכל טוב, והכל סגור, המזל סגור. למה? כל תמונות שלה באינסטגרם, בצבע, בפייסבוק, עושים שיתופים, מעלה סרטונים בטיק טוק, כולם רואים אותה, איך היא רוקדת, איך היא משתוללת, כל מיני דברים, לא צנועים, בגדים, זה השם ישמור ויציל. אז מה? אחר כך שואלים, איפה החרדות? איפה פחדים? איפה הפגזים האלו? עכשיו איזה בחור אומר לי, הרב, אני מקבל כל פגז בצבע. אמרתי לו, למה? מה קרה אח שלי? מה אתה עושה בחדרי חדרים? תספר לי, אני אעזור לך. אתה רוצה לעשות תיקונים? רוצה לתקן את הנשמה שלך? אומר לי, אני חייב. בסוף מתברר שהוא הולך עם מלא גויות. מלא גויות, מלא גויות, מלא. מלא גויות, הוא לא יודע מי נשואה, לא נשואה, לא יודע מי זה יהודיה נשואה, כן? הוא לא יודע איפה זה נשואה, הוא לא יודע רחמנא ליצלן, כמה זה לבטלה, כמה נידה פגם, והוא רחום מחפר עוון. דברים קשים ביותר. בת ישראל יקרה, את לא רוצה חרדות, לא רוצה פחדים. אני לא מפחיד אף אחד, זה מציאות. אני היום בת לשיעור תורה, בורא עולם רוצה להציל אותך. בת לשיעור תורה, תשמעי את האמת. בורא עולם רוצה להציל אותך מעין הרע, משטן, מנחש, מהקרב, מכל המשחיתים, מכל הדברים הלא טובים. זה קיים, זה מציאות. בורא עולם רוצה להציל אותך, צדיקה יקרה. אבל את חייבת לקחת את עצמך בידיים. הרב, קשה לי. יש לי הרבה תלמידות. היא אומרת לי, הרב, קשה לי. אמרתי לה, בסדר, תתגברי, בורא עולם יעזור לך. אז מה אם קשה? קשה לי בדברים מסוימים, אז מה אני אעשה? מה, אני אלך ויעשה את העבירות? אז מה קשה? בסדר, תקבלי איזה שכר. חז"ל אמרו, אחד בצער, ממאה שלא בצער. אחד שעושה מצווה בצער, הוא מקבל שכר פי מאה ממי שעושה את זה בלי צער. אז אל תדאגי. השכר שתקבלי מבורא עולם את הזיווג שלך, את הפרי בטן שלך, זה הכל יהיה מבורך. לא ישלוט בך עין הרע. השטן לא יוכל לגעת בך, עין הרע לא תיגע בך.
לא יהיה אסונות, לא מחלות, לא צרות, תהי שלווה, תהי שמחה, תהי מאושרת. קשה לי, אז מה? תתגברי ותנצחי, את לא לבד. מלך העולם איתך. תמיד אני אומר לתלמידים, יש קושי. תרים את העיניים לשמיים, תסתכל על כל הגלקסיה, על כל הבריאה כולה. תראה מי שברא את הים, את כל הבריאה. יצר אותך מטיפה סרוכה. נראה לך שמישהו עזב אותך לשנייה? אף אחד לא עזב אותך לשנייה, אחי יקר. והוא רחום מכפר עוון. והוא רחום מכפר עוון. תאמין באחד ואל תפחד. תאמיני הרבני, תאמיני בבורא עולם. את יודעת מה זה הצניעות? אני אומר לכם עכשיו, כל מיליליטר, כל סנטימטר באישה, אני מבטיח נאמנה, אני מוכן לחתום על זה 1,000 חתימות. סנטימטר באישה זה כמו אלפי ספרי תהילים, כמו אלפי ספרי דברים. אבל אין הבנה. תראה מה היא עושה לגמור ספר דברים. זה דבר גדול, זה דבר אדיר, זה חשוב, אשרייך. אבל תראי איך את מתלבשת. עדיין לא צנוע, נשמה. הרב, אתה לא יודע איך היית הולך, הייתי הולכת עם שורטים, עכשיו אני הולכת עם ג'ינסים. עכשיו אני טייצים. אז מה, שורט, טייט, ג'ינס, זה לא אותו דבר? צורת האיברים מבליטה, אישה הולכת, מתכופפת, באה, חוזרת, דברים מסתכלים, הוא קולט את זה, הוא מצלם את זה, הוא הולך עם המחשבה הזאת, הוא פוגם עם זה, יכול להיות גם 50 שנה. את מבינה את זה, גבר ראה אותך, צילם תמונה, סיפרתי את זה כמה פעמים ואפשר לספר את זה פה בחוש, השם ישמור עליכם. תראו מה זה כוח של אישה שהיא הולכת בצניעות, בחורה שהולכת בצניעות, כמה גברים היא מצילה ברחוב, כמה היא מצילה. וזה מפחיד, היא לא רוצה כפקלה, לא רוצה גיהנם, לא רוצה מחלות, לא רוצה אסונות. אני אוהב את השם הרב, כפרה על השם. אתה שומע בת ישראל, אני אוהב את השם הרב, אל תראו אותי ככה, אני דתייה. אני בא אליכם מבית חולים, פתח תקווה. איך זה נקרא המחלקה הזאת, ליאל? איפה ליאל, הוא פה? איך נקרא המחלקה? דודוב, לא? דודוב, לא עלינו, לא עליכם, זה מחלקה הזאת, זה ישב משם לבית גברות. משם לבית גברות, מי שאין לו נס, הוא הולך לבית גברות. מחלת הסרטן, אגפים הכי קשים בארץ. הכי קשים בארץ. צדי להיכנס, לברך, יש הרופאים קפצו, אין לחולה רמת חיסון בגוף, אל תיכנסו. אמרתי, אני מאוד קצת מרחוק, אבל אני אכנס לחזק אותו, אני אגיד לה כמה מילים, אני אחזק אותה. עם קרחת, בלי שערות, בלי גבות, בלי זה, בונו של עולם. בונו של עולם. יעמוד לזכותה, אתם לא יודעים על מי אני מדבר. אבל היא נכשלה בהפלות, לא בהפלה אחת. בתי, הפלה זה רצח, זה לא צחוק, זה חיים ומוות. הפלה זה אחד הדברים הקשים בעולם. שאלתי קצת את הבן זוג שלה, תספר לי עליה קצת, במה היא נכשלה, מה צריך תיקונים, מה צריך להתפלל עליה, איזה תיקונים, מה היא צריכה, במה היא צריכה ישועה. אז הוא אמר לי, בעיקר הפלות הרב. איתה נראה טוב, הוא רצה לראות לי איזה תמונה, הסתכלתי לצד, כל כך. אלי הרב, תראה, איך איתה נראית, איתה נראית טוב, יפה, הכל. נכנסתי לחדר, לא היה לה שערה. גבות נשרו, השערות בראש קרחת, קרחת. והוא הולך פרומים, הוא שם מתחת לסמיכות. 4 שנים היא נלחמת במחלת הסרטן. 4 שנים, ריבונו של עולם. התחלתי לבכות. כמה צער. כמה צער, ריבונו של עולם. אבל למה? הרי קודשא בריך הוא לא אבי דינה בלא דינה, אחים יקרים, תזכרו את זה טוב, תצילו את החיים שלכם. הקדוש ברוך הוא לא עושה דין בלא דין, תזכרי את זה טוב הרבנית, שם צדיק. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. קודשא בריך הוא לא אבי דינה בלא דינה. אל אמונה ונעבל, צדיק וישר הוא, איי איי איי, לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. כל מעשיך בספר נכתבים הן לטוב הן לרע, ועל הכל האלוהים יביא במשפט. עין רואה אחי היקר את כל מה שאתה עושה בחדרי חדרים. עין רואה אחותי. עין רואה את כל מה שאת עושה, עין רואה. וברור לה בוכה עלייך כל יום, כל יום בוכים עלייך מלאכי השרת. אלפים, אלפים, עשרות אלפים, מאות אלפים, מלאכי השרת בוכים עלייך. איך כותב הזוהר הקדוש?
כמו שרבי שמעון בר יוחאי כותב, שאישה הולכת למקווה והיא טובלת והיא באה טהורה לבעלה, מלווים אותה מרכבות, מרכבות של מלאכים. עשרות אלפים, מאות אלפים של מלאכים מלווים את האישה הביתה. למדים עליה זכות, מברכים אותה, לפרי בטן, לילדים בריאים, שלא יהיה אסונות, שלא יהיה צרות, כל הבית, זה טהרת המשפחה. המעלה הגדולה, אישה שטובלת במקווה, המעלה שלה גדולה מאוד. ואומר רבי שמעון בר יוחאי, ומאידך גיסא, מצד שני, מרכבות מלאכי חבלה, מלווים אותה כל הזמן ומקללים. מקללים. לפחות שבת ישראל תדע את האמת. שפעם איזה רב ככה ישים את הדברים על השולחן. יגיד את האמת, מה קורה בעולמות העליונים? מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? מה אומר הזוהר הקדוש? בת ישראל שלא הולכת בצניעות. שמלווים אותה מרכבות של מלאכי חבלה. לכן הזוהר אומר, אל תסתכל עליה שלא תנזק מהמשחיתים שיש מעליה. כי אם תסתכל עליה, הם יבואו עליך. תשב באוטו והיא עוברת, על המדרכה, יבואו עליך, ייכנסו לתוך האוטו ויזיקו לך. אמרתי את זה באיזה מקום, בא ליהודי אחרי הדרשה, התחיל לבכות. אמר לי הרב, אני מעיד עליי שמיים וארץ. איך הרב אומר בדרשות? הרב, הסתכלתי עליה, הרגשתי את העצבות, לקחתי ימינה, עשיתי תאונה. הרגשתי אחד לאחד, הרב, את מה שאמרת שמרכבות של מלאכי חבלה מלווים לאישה שהיא לא צנועה, וכשאדם מסתכל עליה, הרי מה זה הסתכלות על פי הזוהר? אתם יודעים מה זה הסתכלות? הסתכלות זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, חלק רוחני של הנשמה יוצא מהגוף, מתעטף בדבר שאתה מסתכל בו, אתה מתבונן, אתה מסתכל, זה לא ראייה בעלמה, העברתי את העיניים בלי כוונה. זה לא איזה ראייה בעלמה. הסתכלות, אני מסתכל. מסתכל זה אומר שאתה מתבונן. שאתה מתבונן זה אומר שחלק מהנשמה שלך יצא, הלכה עד לאותו חפץ, אם זה כלב, חתול, עטלף, אישה לא צנועה, דבר לא צנוע. זה מתעטף בדבר וחוזר אליך בחזרה. גבר יכול להסתכל באישה לא צנועה מכילה מכבודכם ולהגיע לפגם הברית מכילה מכבודכם. זה אמת. מדהים כמה תלמידים שבאו פתחו את הדברים. אומר לי הרב, לא כלום, רק להסתכל עליה, הגיע לפגם הברית. איך זה? הוא לא נגע בה. הוא לא נגע בה. לא דיבר איתה. לא צחק איתה, לא כלום. רק להסתכל על צורת האיברים שלה, רק להסתכל עליה, נגיע לו למחשבה, למקום הכי גבוה בעולם, לעולם האצילות, זה נקרא בזוהר. מחשבה זה אצילות. ושם הוא פגם. אחד הדברים הקשים ביותר בעולם. ואז זה חוזר בחזרה לאישה. פגמים שלו, הזר על בטלה, כל המשחיתים, כל מה שהוא ברא, זה חוזר גם על האישה. ואישה הולכת יום ליום, ולילה ללילה. כל יום עם ארבע משחיתים, כל יום עם מוסיפה מזיקים. עד 120 שהיא תיפטר מן העולם, מה יהיה? בוודאי זה זוהר מפורש. אין משחקים. והבנות הן ילדות טובות. אני לא מדבר על ילדה פרוצה חס ושלום, שהולכת לשם ולשם וכל מיני. ילדה טובה, היא שומרת על עצמה. אבל היא לא מבינה את החומרה של הדברים. בת ישראל יקרה, צריכה להבין. שזה או מרכבות, מרכבות של מלאכי השרת שמלווים אותך כי הצנועה, או מרכבות, מרכבות של מלאכי חבלה שמלווים אותך כי חס ושלום את פרוצה. אבל את נשמה טובה. לא רוצים מחלות, לא רוצים אסונות. כשהייתי בבית החולים במחלקת טיפול נמרץ שם, במצב קשה מאוד, מחלקת מחלת הסרטן, לא עלינו, לא עליכם, בדוידו, פה פתח תקווה, והוא רחום קרוב, והוא רחום מחפר אבון. אמר לי אותו בעל, שמלווה את האישה 4 שנים, היא נלחמת על החיים שלה. אומר לי, הרב, ראיתי למעלה מ-100 גופות יוצאים לבית הגברות. 100 גופות, זה תחנה אחרונה. זה אחד המקומות הקשים ביותר בעולם. זה משם, מי שאין לו נס, הוא הולך לעולמו. אבל למה? שאלתי אותו, אבל למה? תספר לי, השם צדיק, יש לנו אבא רחמן, תספר לי מה קצת, מה צריך תיקונים, אני אעזור לה. מה שאפשר, קברי הצדיקים, האברכים, מתענים, מתפללים, לומדים.
הדברים הכי חזקים בעולם. השם זיכה אותנו, התגדל והתקדש שם רבה. אז נכניס אותה בתוך התפילות, בתוך השופרות, בתוך הדמעות, בתוך הצדקות. מה הבעיה? ואז הוא אומר לי, הפלה הרב, הפלות, יסר, והוא רחום, עכשיו אנחנו מתחזקים, לא הזכרתי את השם, אתם לא מכירים, אבל לזכותה ההתחזקות הזאת, שאדם יבין, 4 שנים היא מלחמת עם המחלה. 4 שנים! זה קשה! כמה פעמים היא כבר מתה, והחיו אותה, והיא מתה, והחיו אותה, והיא סובלת איסורים קשים. וכל זה הפלות, ושהיא לא הלכה בצניעות. רבותיי, להבין, הפלה זה רצח גמור. והוא רחום מחפר עוון, הנשמה הזאת לא תנוח לעולם. לא אלא מנוחה, בורא עולם החליט שיורדת לעולם. אדם יפיל, זה רצח. רצחת צדיק גם, לא רצחת אדם רשע. לא שזה מותר. זה חמור וזה חמור פי כמה וכמה. מה זה תינוק שלא בא לעולם? למען תינוקות של בית רבן שלא חטאו? למען יונקי שדיים? מה זה רצח? קשה אליי מישהי אומרת לי, הרב, אני חולמת אותה כל לילה, הרב, אני מבטיחה, בוכה לי בטלפון. היא אומרת לי, עומדת מול הילדה בת 4.5 לערך 5, היא אומרת לי, הרב, היא מדברת. היא עומדת מולי ואומרת לי, אמא, אני לא אמך לך לעולם, אמא, רצחת אותי, אמא. אמא, רצחת אותי, מנעת ממני את התיקון שלי. וכל לילה, והיא כועסת וצועקת וצורחת ובוכה. עד שעשינו לה את התיקון. עשינו לה את התיקון, מתקשרת אליה, אומרת לי, הרב, עד היום לא ישנתי. שמדי בשמיים. אנחנו שומרים את התגובות האלו של האנשים שעושים להם תיקון. התקשרה מישהי, עשינו לה תיקון להפלה אחרי שהיא השלימה את החלק שלה. היא אומרת לי, הרב, את אותו תינוק שבא וכועס וצורח ומקלל ועצבני והכל, הוא בא עכשיו, התחיל להסתובב סביבי והוא שר לי שירים, הרב. איזה שירים? שירים שאני אוהבת. טוב לו. בדיוק אחרי התיקון, באותו לילה סיימה את התיקון, הלכה לישון. 3:30-4 לפנות בוקר, הוא סביבה, הוא שר לשירים. אמא. למה? אחרי התיקון, הוא הגיע למנוחה, והוא רחום מחפר עוון. מישהו התקשר אליי, אמר לי, הרב, אני אגיד לך את האמת, אני רוצה לעשות תיקון להפלה, אבל עוד לא עשיתי את ההפלה, אני הולך עושה את ההפלה, אני רוצה תיקון. אמרתי לו, זה לא יעשה לך לעולם. חטא ואשוב, חטא ואשוב, הם מספיקים בידו לעשות תשובה. בורא עולם אומר את זה. אז מי אני? אמרתי לו, אם תפיל לעולם, אני לא אעשה לך את התיקון. תזכור את זה טוב טוב, שלא תחשוב יש תיקון ואני אחזור על זה. לא, כי חטא ואשוב, חטא ואשוב, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. לא יעזור לך התיקון. ולכן בת ישראל יקרה, אל תבואי משחיתים. את רוצה מזל טוב, את רוצה מזל מהיר. את רוצה לחיות טוב, את רוצה להיות מאושרת. מדבר באמת ללב של בת ישראל. אני יודע מה זה. הייתה לי מדרשייה לבנות, ליוויתי הרבה הרבה בנות. וכל בת ישראל שהקשיבה ושמעה את הדיבורים האלו, והיא אמרה לי, הרב, זהו, אני מבטיחה, אני הולכת הביתה, אני גוזלת את כל המכנסיים, הרב. אני לא מבשת יותר מכנסיים, אני מבטיחה, הרב. וזה ביטל מחלות, צרות, בתי משפט, גירושים, ילדים חולים, שמדי בשמיים חוזים, חתמתי עם בנות, הורידו את הבגדים הפרוצים, את כל הסדרה, ולבשו בגדים צנועים. מה זה בשמיים? אי אפשר לתאר את זה, אחי יקרים. בת ישראל יקרה, את הולכת בצניעות, אומר הזוהר הקדוש, לא תפגע בחיין הרע. ומישהי שאלה אותי, אומרת לי, הרב, אם אני הולכת בצניעות וגבר ראה אותי בירר ונכשל בזרן בטלה, אני אשמה? מה אתם אומרים? היא עשתה את המוטל עליה, מה לעשות? היא עשתה השתלטות. מה אתה אומר? היא עשתה את מה? היא עשתה את המוטל עליה, מה שהיא עשתה זה השראה, זהו, היא מוגנת. כשלה בושם, איפור, היא קיבלה על עצמה, גם בזה. ברוך השם. התחילה חצאיות צנועות, בגדים צנועים, שומרת על עצמה. התקשה אליי מישהי, אומרת לי, הרב, יש לי קשר עם איזה בחור, אני מכיר את הבחור. הבחור הזה מתקשר אליי, אומר לי שבשיחות שלה איתו, היא לא יודעת והוא פוגם את הברית. היא צוחקת איתו, מדברת איתו על סופרפרה בכלל, על בוסם, על משהו שהיה, ותוך כדי הוא פוגם את הברית, אומר לי, הרב, היא לא יודעת אפילו. אמרתי לה, הרבני, תעצרי את זה. אומרת לי, הרב, אני לא יאמין לעולם שזה קורה.
אמרתי לה, הסברתי לה בכללית, לא אמרתי לה עליו, כמובן. אבל בכללית, אל תהי תמימה, גבר שאין לו יראת שמיים, הוא יורד למטה, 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 הוא כל כך יורד למטה בתומה. שאישה לא מבינה עד איפה ההשלכות, מה זה מחשבה, שהיא יצאה מהבית ואמרה לו בוקר טוב לשכן. איפה הלך עם הבוקר הזה? לקף הקלע. זאת אומרת, אם הייתי יודעת, הרב לא הייתי אומרת לו בוקר טוב גם. והוא רחום מחפר אבון. ולכן הדבר החזק ביותר לבת ישראל, תדעי ותזכרי את זה לעולם אחותי היקרה. אין למעלה מהצניעות שלך, אחותי היקרה. תזכרי את זה טוב. אין למעלה מהצניעות, את באמת רוצה לעשות נחת רוח לבורא עולם. את באמת רוצה לזכות לחיי העולם הבא. את באמת רוצה להינצל מכף הקלע. את באמת רוצה להינצל ממדינה של גיהנם. את רוצה להינצל מילדים חולים, מגירושים, מאסונות, מעוני. אני אומר לך, יש דבר אחד שהוא גרנטי. אתם יודעים מה זה גרנטי? זה הביטוח הכי חזק שיש בעולם אצל בורא עולם. אצל חי העולמים. הביטוח הכי חזק שיש אצל חי העולמים זה הצניעות של האישה. גם אם תקראי 1,000 ספרי תהילים, 1,000 ספרי דברים, שום דבר בעולם לא ישתווה לסנטימטר שאת מכסה בגוף. והראיה, תראו בת ישראל איך קשה לה לחסות. היא מתווכחת על שתי אצבעות, על אצבע. אבל זה עובר את הברך, תראי, את יושבת, זה עולה לברך, עוד 2 אצבעות, עוד 4 אצבעות. התחזקי, את כבר הולכת בצניעות. לא, לא רוצה. יש לה יצר הרע, והוא רחום מחפר אבון. תראי כמה יצר הרע נלחם איתך על סנטימטר של החצאית. והבגדים, יש לה יצר ללבוש דברים צמודים. אבל זה לא טוב. לכן בת ישראל, זה המסר שלך, השיעור הזה. מבורא עולם. קבלי על עצמך קבלה גמורה להתחזק בצניעות, ואת תהיה הכי מאושרת בעולם. זה שווה כמו אלפי תפילות, כמו אלפי תהילים, אלפי ספרי דברים. אין יותר משהו שאת יכולה לתת לבורא עולם יותר מזה. אין, זה העולם הבא של בת ישראל. מי שאמרה לי, הרב, תראו אותי ככה. אל תיתה. שלא תיתה בי. אתה לא מבין מה אני עושה. תראה, את לא עושה כלום, בחילה. אני לא טועה, שם יברך אותך. אני לא איתה בך. אני ודאי יודע מה המצב בעולמות העליונים. אבל הרב, באמת, תתייחס רגע לשאלה שלי, הרב. שאלה אותי מישהי. אני שומרת שבת. אני ברכת המזון, כיבוד הורים. אני משתדלת עולם ומלואו, הרב. אני לא הולכת בצניעות. אז מה זה אומר? הרב אומר שזה לא שווה כלום, חס ושלום? לא. חס ושלום זה שווה עולם ומלואו, בת ישראל יקרה. אבל תדעי לך שעדיין את חסרה עיקר גדול בשמיים. כי העולם הבא של האישה זה לא ספרי תהילים, זה לא ספרי דברים, זה לא תפילות, 18 תפילות ביום. העולם הבא של האישה זה 2 דברים. לרווקה, 2 דברים. שבת וצניעות. שבת וצניעות זה 2 דברים. תזכרו את הדבר הזה. זה העולם הבא של האישה. רוצה לזכות לחיי העולם הבא באמת? רוצה להינצל מהמזיקים, מהחיות הרעות, מסרטן, ממחלות, מכל מיני דברים רעים, לא עלינו, לא עליכם? זה לא לדפוק על השולחן. זה לא לדפוק על השולחן, להיסטר, להיסטר. זה לא יעזור כלום. דפקי מהבוקר עד הלילה, מה זה יעזור? דפקי על הרסי. לרסי כפרה. על הראש, ייכנס כבר הדיבורים האלו. התקשה אליי מישהי בוכה, אומרת לי, הרב, מצאו לי אמא את המחלה. היא אומרת לי, הרב, אם אמא חס ושלום תמות, היא גם מתה. הרב, מה שתגיד אני עושה? והיא נראה טוב, היא בין הבנות, והיא מצליחה, והשם ישמו, וטיק טוקים, ואינסטגרם, ופייסבוק, היא עושה חי בסתרה אחת. אמרתי לה, רבנית, את רוצה את אמא חיה? אמרה לי, מה שתגיד הרב, אני מבטיחה. אמרתי לה, תמחקי את האינסטגרם, תמחקי את הפייסבוק, את מקבלת על עצמך ללכת בצניעות. תבינו, אמא שלה זה הקרנות, היא מתה. הרופאים הרגו אותה, אני הייתי בבית חולים. הרופאים הרגו את אמא. רצחו אותה.
אין לה שערה, לא בראש, לא בגבות. היא השחירה מהקרנות, היא במצב קשה, והרופאים נתנו לה רק זמן לחיות. עכשיו שהלכתי לבקר את האישה הזאת, שנכנסתי לחדר, 4 שנים היא נלחמת במחלה, 4 שנים. כשנכנסתי לחדר, אמרתי לה, תזכרי דבר אחד, אני אומר לך, את יוצאת מפה חיה וקיימת. את יוצאת מפה בריאה, תהי בריאה וחזקה. בורא עולם, רופא כל בשר ומפליא לעשות. השם ירפא אותך, את תהי בריאה, אני אומר לך. תהי חזקה, תהי בשמחה ואת יוצאת מפה. הסתכלה עליי ככה, מבינה מה אני רוצה ממנה. דבר ראשון אבל התחזקה, עשתה עם הראש ככה. נכנס לה אור לנשמה. הדיבורים האלו להתחזק באמונה בחי העולמים, שאין עוד מלבדו, ואפס זולתו. אנוכי אנוכי אדוני, ואין מבלעדי מושיע. אין לנו על מי להישען כפשוטו. אתם רואים את זה היום מה קורה. לא משטרה, לא שופטים, לא רופאים. כולם והוא רחום מכפר עוון, שמשמור ויציל. והוא רחום ירחם עליהם, מי שמזרע ישראל, השם יגאל אותו משם. כי זה הבירור האחרון, ואין משיח בן דוד בא עד שבורא עולם מחלה שופטים ושוטרים מן הארץ. אז אדם שהוא שוטר, הוא שואל הרב, מה אני אעשה? תברח משם. אמיתי, תברח. אבל הייתי אצל הרב פלוני, הוא אמר לי, אשריך, תמשיך. תהיה רק שוטר טוב. תברח משם. אל תשב בחבורת רשעים, כי כולם רשעים. ואתם רואים מה שקורה? זה לא להרבות בשנאה, כמו שאמר לי איזה מישהו, הרב, אתה מדבר עליהם, אתה עכשיו מה עושה? אתה מכניס להם שנאה בלב? לא! זה מציאות. איך אח שלי מדהים רומס אותי ומכה אותי ומוציא את הטייזר הזה ויורה בבן אדם, למה? מה הוא עשה לך? ירשע, אין לך חלק לעולם הבא. קדוש ברוך הוא יכניס לך לכף הכלא, אתה לא תצא משם. למה? כי מה? כי אתה עכשיו שוטר? כי יש לך מדהים? כי מי אתה בכלל? טיפה סרוכה. אתה מנצל את המדהים? אתה מנצל את התעודה שלך? מה אתה מנצל? תדבר, זה אח שלך. כי בני איש אחד אנחנו, מה קרה הבדלה הזאת? מה נהייתם פה? מה, אנחנו בגרמניה? הנאצית, השם ישרוף אותה, אמן. איפה אנחנו נמצאים? באדמת הקודש. בארץ ישראל, אז הוא לא חיסה את האף. איזה מכות רצח, שלחו אותו לבית חולים. לא חיסה את האף. מה זה הדבר הזה? היום ונורא. לאיפה הגענו? והם לא מבחינים, והם ממשיכים לדרוס, והם דורסים. אדם מתבטא, עוצרים אותו, קובלים אותו, מרביצים לו, מכניסים אותו לניידת, דורכים לו על הראש. איך? אין משיח בן דוד בת שיכלו שופטים ושוטרים מן הארץ. אתה שוטר, אני מנחם בן זהבה, אומר לך, תעזוב את המקום הזה שאתה נמצא בו. שבור את התעודה לך ביתה. פרנסה משמיים. לא תשמע, תלך בדרכם, תאבד לנצח. את תאבדי לנצח. זה לא יעזור כלום. את יושבת בחברת רשעים. קשה לשוטרת, היא אומרת לי, הרב, כואב לי איך שאתה מדבר. אמרתי לה, למה? כי אני אומר את האמת, בגלל זה כואב לך? אני שם את הלב שלי על השולחן, אני אומר אמת. עם אלפי מקורות בזוהר הקדוש, אלפי מקורות בגמרא, שוטר שמתעלל בזולת, אין לו חלק לעולם הבא. הוא רשע ואין לו עולם הבא. ומובטח לו שיתעללו בו. קשה פי כמה וכמה יותר. לנצל את התעודה ולנצל את המדים ולהתעלל ביחנו בית ישראל. על מה ולמה? תפתחו גמרא בסנהדרין בדף צדי ח', צדי ח', צדי ט', תראו את שתי הדפים האלו שהגמרא מדברת על עקבתא דמשיחא אחרית הימים. אין משיח בן דוד בא לעולם, תזכרו את זה אחים יקרים. מי שמקבל את המכות ראשונים, מכות קשות מאוד, אומרת הגמרא, זה שופטים ושוטרים ורופאים וכל אלו רשע. וגם רשע ליום רע, רשע, רש, רופא, שין שופט, שזה גם שוטר, ועין זה עורך דין.
אלה מלכות הרשע, והוא רחום וכפר עוון יצילנו מהם לעולם אמן. איזה התעללויות. מה קרה שוטר? מה קרה? אתה גוי? אתה נאצי? מי אתה בכלל? מי אתה בכלל? אתה יהודי? אני גם יהודי. מה אתה רוצה? על מה אתה מרים ידיים? על מה מוצאים את הטייזר ויורים בבן אדם אפס? מורידים לו את כל הבגדים, מכים אותו מכות רצח. על מה? על זה שמה, שהוא לא רוצה להוציא תעודת זהות, על זה מגיע לו מכות רצח? מי שמך לשר ושופט? מי אתה? מי אתה? צריך לדבר ולהסביר את הדברים, שאם יש שוטר אחד שיקבל את זה ונמנע שיהודי אחד, לא יצטרך לעבור את ההשפלה הזה, זכינו השיעור הזה. שידעו השוטרים, מי שלא יעשה את העבודה באמת, בנכן ובית ישראל כמו שצריך באמת, ואני אומר שהם לא יכולים לעשות את העבודה כמו שצריך. אני אומר לכם, על פי ההלכה, שוטר לא יכול לעשות את העבודה כמו שצריך. אתם יודעים למה? למה? כי הוא כפוף למה? למלכות הרשע. הוא חייל במלכות הרשע. ומלכות הרשע מעוותת את דיני התורה. וכשהוא נמצא שם, הוא נמצא בחבורה של רשעים, כתוב בזוהר הקדוש. וכשהקדוש ברוך הוא יכה אותם, הוא יצטרך להיות איתם גם. כשהם ירדו לבאר שחת, הוא ירד איתם גם. הוא לא יכול להגיד מה אני השתדלתי. השתדלתי. כמה השתדלת? כמה טוב, כמה רע אתה עושה? אתה כפוף לחוקי המדינה. לחוקי אנגליה. מה זה החוקים? אתם יודעים מה זה החוקים במשטר? זה חוקים של אנגליה. אתם יודעים מה זה אנגליה? איפה התורה? כי פשוט אני מדבר גם לשוטרים שיש להם לב, והם מתחזקים ורואים את השיעורים שלי. אומר לי הרב, החזבת אותי. החזבת אותי, אני אומר לו, למה צדיק? למה החזבתי אותך? כי אמרתי לך את האמת? ממה אתה מתאכזב? קח את האמת ולך איתה, מהר תחזור בתשובה, שלא תאבד לנצח. מה החזבתי אותך? שהתורה היא אמת? ואתה מעקם אותה? במה החזבתי אותך? כל מה שהולך עכשיו באחרית הימים, אחים יקרים, זה הכל למטרה אחת, שתדעו. הם חשבו לרעה. ביל גייטס וחבריו, השם ישרוף את זרע עמלק, תגידו אמן. כל מלכות הרשע, אתם רואים, כל יום מוציאים חוק חדש בכנסת לנצל את הזכויות שלהם כנגדנו בתור אזרחים. ובאים אל האזרחים בכל הכוח. וביבי זה לא חביבי, וביבי מעולם לא היה ביבי. אלף מחילות, אהבנו את ביבי, ביבי פישל בגדול. ביבי משחית את העם שלו, צריך לדעת את האמת. ביבי משחית את העם שלו. אנשים הולכים, ביבי עיוורים, לא רואים בעיניים מה שקורה. עוד מעט ייכנסו לכם לבתים. עוד מעט יאנסו אתכם בבתים. ואז נראה מי זה ביבי. עדיין יש כאלה מצפצפים, יש כאלו שהבינו, טוב מאוד, בדיוק הבינו מה זה ביבי. סיבבת גם לכולם. מלכות הרשע. מה קורה פה? אבל הם חשבו לרעה, השם ישפיל אותם, השם יקה אותם בסנוורים. מרים את ביבי, עושה מי שברך. איזה מי שברך? ביבי לא יודע מה קורה, תגידו. מה אתם חושבים? לא יודעים מה קורה שם? שבבים, הזיכונים, חיסונים, חיסולים. אסור לעשות את החיסונים האלו בתכלית האיסור. מי שיעשה את החיסון הזה הוא ימות. הוא יביא על עצמו מחלות ואסונות דברים קשים. רוצים להוציא חוק לעשות את החיסונים בכוח. אכיפה, לעשות איזה אכיפה. מי צריך להוציא את זה לפועל? השוטרים, הצדיקים? מה יקרה עוד מעט ברחובות? אתם יודעים מה יקרה? בקיצור, אנחנו הולכים לגאולה, רק אל תפחדו. זה טוב לאומות העולם, הם יכולים לשחק בסין, בקוסטה ריקה, במקסיקו, במיאמי, בלוס אנג'לס. תוך 24 שעות אמרו באמריקה רוצים לחסן את כולם. בכוח, בכפייה. בתי כלא, מעצרים, סנקציות. ניקח לכם את זה, וניקח לכם את זה, ונסגור את זה, ונסגור את זה. רוצים לדחוק את כולם בפינה. לרוץ לעשות חיסונים. למה, מה קרה? אתם יודעים שביבי אמר מפורש בפה שלו, אני ראיתי את זה, הזדעזעתי. שלא יביאו ילדים לעולם. ביבי אמר שלא יביאו ילדים לעולם, אתם יודעים? בפה שלו הוא אמר את זה. מי שאין לו כסף שלא יביא ילדים. הוא מקצץ את כל
קצבאות ואומר אל תביאו ילדים. אתם יודעים מה זה? זה היה הצד המלך, זה היה הצד פרו. לא להביא ילדים, איזה יופי. מתחיל לדבר כמו ביל גייטס. נדלל את העולם. נעשה דילול אוכליסין, שיעשו שם, אצלם יש להם מיליארדים שיצרפו אותם. זרע המלך, מי צריך אותם בעולם? כל העולם לא נברא בשביל עם ישראל. אבל כל המשחק שלהם יהיה באומות העולם. ברגע שינסו לגעת ביהודים, בארץ הקדושה הזאת, עיני השם אלוקיך בא, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיעה. אז המשיח יתגלה בעולם וילחם מלחמות. ואז אל משיח בא עד שיכלו שופטים ושוטרים מן הארץ. קדוש ברוך הוא יעשה ניסים ונפלאות לעם ישראל. אל תפחדו אחים יקרים. שומע אנשים מפחדים, אנשים בחרדות. ביבי הביא את המדינה, הביא אותם. יופי יופי. אנחנו הביטחון שלכם, אנחנו נעשה, אנחנו נשמור עליכם. עכשיו רוצים לרצוח את כולם. חיסונים, על מה חיסונים? על מה? איפה הקורונה בכלל? בהתחלה הייתה קורונה במרכאות. הרי זה הכל מלאכותי. זה הכל הווירוס שעשו אותו, תפרו אותו בסין. עכשיו שהבינו את מה שקורה, נזרים יותר, אין חולים. אין חולים, מה הם עושים? מנסים להדביק את האנשים. את הבדיקות שהם שולחים לעשות, מצאו את הבדיקות נגועות בקורונה. יעני, דחפו לבן אדם, הוא בריא, דחפו לו בדיקה, הוא חולה קורונה. שים אותו בבידוד, תרחיק אותו, הוא חייב חיסון. תרחיץ את כל העולם, מסכות, 2 מטר, חלויות סגורות, השחיתו את כל העולם. רצחו את האנשים. סדר עולמי חדש, איי ביבי, מה השם יעשה לך? ולכל מלכות הרשעה, ולכל השוטרים שמשתפים פעולה. אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. נוגע בעין של הקדוש ברוך הוא. קשה אדונו מנסור, מה אומר הזוהר הקדוש. איי, מה הקדוש ברוך הוא יעשה? איי, מה הקדוש ברוך הוא יחולל? רצחו את הנפשות, אנשים התאבדו, תלו את עצמם. כמה יתומים, כמה אלמנות. קוראים לזה קורונה, במילה יפה, שנשרוף אותם עם הקורונה. אמן. אתם מבינים מה קורה פה? כשאדם יזהר מהחיסונים, לא יעשה חיסונים, להתרחק מהבדיקות, לא להתקרב לכל מה שקשור אליהם, להתרחק מאוד מאוד ושמרתם לנפשותיכם. זה צו השעה. אתם תראו מה שקורה ואתם תראו זה הולך ומחמיר, הולך ומחמיר, והוא רחום לכפר עוון. אבל הקדוש ברוך הוא לא יעזבנו בידם. הם שכחו שעיני השם אלוקיך בא מראשית השנה עד אחרית שנה, וקודשא בריך הוא לא עוזב את צונו לעולם בידי המשחיתים. סלמן, תינוקות של בית רבן. ילדים, אל תביאו ילדים לעולם, ביבי. בפה שלו, אל תביאו ילדים. מי שאין לו כסף שלא יביא ילדים. ומי שיש לו כסף, רק העשירים יביאו ילדים. תן קצבאות, תוציא, תן להם, תעזור, תתמוך. לא, גם קיצץ אותם. שזה כלום, יש קצבאות שזה כלום, זה כמה שקלים. ומה שנותנים לתיאטרונים ולכל מיני החלות למיניהם, לכל מיני חלי תרבות וספורט, זה מיליארדים. זה ים של כספים. מקצצים בחיים ומחזקים את את לא תלכו בחוקות הגויים. גדל והתקדש שמרבה. סגרו בתי כנסיות, בתי קפה פתוחים, חופי ים מלאים, קריוקי מותר, תפילה אסור, עושים סגר בחגים, סוגרים את סוכות, את פסח, סוגרים את חנוכה, עוד מעט חנוכה, סגר שלישי, על מה? מה קורה פה? כולם מטורפים, מה קורה פה? שבת שהיא לא שבת, אין פה כלום, כולם הולכים בריאים. ולא מבינים מה קורה פה. מה קורה פה? מה זה האליטה הזאת בארצות הברית? מה נשים? מה מנסים לעשות להשתלט על כל העולם? סדר עולמי חדש. תראו מה קורה פה. רוצים לרמוס את התורה. ראה אותי היום מישהו. אומר לי, תשים מסכה. בגללכם יש את הקורונה. רציתי להגיד לו, יא נלשין, יא אדביה, יא ככה וככה. בגללנו יש את הקורונה, קודם כל אין קורונה, זה א', שנשרוף את הקורונה עם מלכות הרשעה. הווירוס הקטן הזה שהוא פחות משפעת, סגרו את כל העולם, השביתו את כל העולם.
אבל תזכרו את זה טוב, אין בתי זונות, אין חשפניות, אין את כל האירועים המעורבים. מסכנים כל הבעלי אולמות, מסכנים, צריך לנגב להם את הדמעות. תגיד תודה שסגרו לך את האולם, כי לא לך חלק לעולם הבא. הלאה. קח את האמת לפנים, אח שלי היקר. אוהב, לא אוהב, אתה רוצה להחליף ערוץ, תחליף ערוץ. שר נשמה, אצל בורא עולם לא תוכל להחליף שום ערוץ. לא תוכל להחליף רב שילטף אותך ויגיד לך את הצדיק. ואין לך חלק לעולם הבא. שמעתי איזה רב אומר לאיזה אחד שיש לו אולם אירועים, שמחתיא את הרבים, אירועים מעורבים. לטף אותו, אומר לו, אל תדאג, הכל לטובה. אומר לו, זה אתה צדיק, זה גם זה, לא מזכיר לו כלום מהעבירה. למה אולמות נסגרו? למה אירועים בבתים על גגות בחדרים? למה? אתם יודעים למה? אה? והוא רחום מחפר עוון. בגלל כל האירועים המעורבים, נשים באות ערומות, רוקדות, דברים, נשים נשואות, מתקשרים אליי לתיקונים של אשת איש. הרב, אני חייב תיקון לאשת איש. אני בדרך כלל שואל אותם עוד קצת איפה, מה, איפה זה קרה. רוב התיקונים של אשת איש, ואני עושה ים של תיקונים, שמשמור עליכם, בלי עין הרע בן פורת יוסף. מתקן את נשמותיהם של עם ישראל, כי לא יעזור כלום. מי שנפל עם גויה, התשובה שלו, והתורה שלו, והמצוות שלו, לא יספיקו להציל אותו מכף הכלא. מי שחי עם בחורה במידה לא יעזור לו התשובה שלו, התורה שלו. מי אומר את זה? אני? לא, הרמב״ם. רמב״ם מעתיק את הגמרה. על קרדויות ומיתות בדין, אפילו תשובה ביום הכיפורים לא מחפרים. אה? למה לא אומרים את זה ברבים? הלכת עם חבר, היה לך תקופה חבר, נכשלת בנידה. נכשלת בזרע לבטלה. התשובה שלך היום לא מחפרת. זה מתקן מכאן ולאבא. מה שהיה צריך לתקן. איך עושים תיקון הרב? אני רוצה לתקן. זה אחר כך נשאיר מספר, יוכלו לשלוח לשם הודעה לוואטסאפ ותקבלו את התיקון, כל אחד איפה שנפל, כל אחד בנפילה שלו. אבל צריך לדעת שתשובה לבד ותורה לא יעזור לחפר, אלא אם כן קיימת את דברי הרב עובדיה. 8 שעות, 10 שעות לימוד, אני מוריד את הכובע, יש לך על מה לסמוך. אף על פי שהזוהר לא אומר ככה, אבל לא משנה, יש לך על מה לסמוך. זה שיטה של גדולי עולם, עד לגמרא. מי שלומד 8 שעות, 10 שעות תורה, לא צריך תיקונים. אבל מי שלא לומד, שם כיפה, ציצית, שומר שבת, מניח תפילין, שעה לימוד תורה, שעתיים לימוד תורה, לא יעזור לו. זה לא מחפר. מכאן ולאבא, מה שהיה, לא נאבד. חקוק. ומקועקע על הנשמה שלך לנצח נצחים. אם תתקן, תזכה לתשובה שלמה, תנצל מהאיסורים. אם לא תתקן, אתה תעבור מסכות והוא רחום מחפר עוון. איזה פוסטה, כל פוסטה בציב. נחשון, אח שלנו גיבור. איזה מסעות, אלה מסעות בני ישראל. למה? אלה אלוהיך ישראל. אז האדם יצטרך לעבור כל מיני דברים מאוד קשים. אז מישהי אמרה לי, הרב, אני לא מבינה מה הרב, היה לי חבר. בסדר, הרב, היה לי חבר, לא גדלתי במאה שערים. נו, בסדר. והיום חזרתי בתשובה, אני שומרת על עצמי הרב, רוצה להתחתן. המזל סגור, לא מסתדרים דברים. בפרנסה, בזוגיות, חרדות, פחדים. מה זה כבוד הרב? אליבא דאמת, מה זה? אתם יודעים מה זה, אחים יקרים? זה אבון זרע לבטלה. זה אבון הנידה שהיא לא טבלה במקווה. זה מה שהיא נכשלה והכשילה. זה חילולי שבת. רבותיי, נידה, גויה, אשת איש, הפלה, זרע לבטלה, חילול שבת, חילת חמץ בפסח, חילול יום הכיפורים, משקף זכור. אלה 9 קרטויות, מבלי לדבר על אדם שבא על אחותו, על אמו, כל מיני דברים כמו שמתקשרים אליי אנשים ועושים תיקונים. מבלי לדבר על זה רגע, הדברים שלא עלינו לא עליכם, אנשים נכשלים. אם אדם נפטר מן העולם והוא לא עשה תיקון, הנשמה שלו יורדת לכף הכלא, בוודאי. אבל הוא בעל תשובה, בוודאי יורדת לכף הכלא. מי אומר את זה? הבן איש חי הקדוש, הבבא סאלי הקדוש, רבי יהודה פתאי, הרוחות מספות, שאתה יברך אתכם, מרן החידה הקדוש, הראשית חוכמה רבי אליהו דיבידש, רבנו ארי הקדוש, בעץ חיים. תראו איזה גדולי עולם, מי יכול לחלוק עליהם? כל גדולי הקבלה, כל המקובלים, כל הזוהר הקדוש, מלא בזה.
צריך לעשות תיקון. תזכרו טוב עוד דבר קטן ממני שלקחתם. בת ישראל צריכה לעשות תיקון, את צריכה לנקות את הנשמה שלך מהקריטויות. נכשלת בעבר, היום הצנועה, חזק וברוך, ברוכה תהי לשם. מישהו אמר לי, אבל למה אני צריך לעשות תיקון? אז אמרתי לו, אח שלי היקר, למה הדבר דומה? משל ונמשל, איך קוראים לך צדיק? איך השם שלך? משה חי. איך? משה חי בן? טובה. השם יחיה אותך וישמח אותך, אמן. אמן. אתה נשוי? נו, למי מחכה, כבוד הרב? אני עושה השתדלות. עושה השתדלות. השם יגזור עליך אישה טובה, אמן. אמן, אמן. משה חי היקר, אל תיפגע. לוקח את זה פה משל ונמשל. בסדר, צדיק? באתי למשה חי הביתה. אני אומר את זה הרבה בדרשות, אבל רק שיהיה לאדם קצת אינדיקציה וקצת תפיסה להבין מה העניין של התיקונים. למה הוא חייב לתקן את הנשמה שלו? באתי למשה חי הביתה, שברתי לו את כל הבית. שברתי לו את כל הבית, חס ושלום. לקחתי ברזל, עברתי על הסלון, על המדפים, על הרהיטים, הווילונות, על הקירות, השחלתי את כל הבית. משה חי בא אליי, אומר לי, תראה מה עשית לי, תסתכל מה עשית. משה בורא עולם אומר, תסתכלו מה עשיתם לי. תראו מה עשיתם. את יודעת מה זה חבר הרבנית? מה זה חבר? זה לא עכשיו, עכשיו את לא מרגישה את זה. זה השלכות של העתיד. זה מצטבר. חבר הזה, העבירה, נידה, זר על בטלה, חילולי שבת, כל מיני שיעות, שומרת שבת. יש חבר, אין חבר, יש ידידים, מדי פעם הרב, אני שומרת על עצמי. פעם בשלוש חודש הרב, אמרה לי מישהי פעם בשלוש חודש יהיה איזה אקס הרב. פעם בשלוש חודש אני נופלת איתו, אני פה, אני שם. אקס אחד, אקס שתיים, יש לה אקס שש. אתם מבינים? היא לא יודעת איפה היא ואיזה אקס. והוא רחום מחפר רבון, אבל פעם בחצי שנה הרב, פעם זה היה והוא רחום מחפר רבון. צריך להבין נפילה כזאת, המזל של האדם נסגר הכי היקר. ואז אתה תקוע לעוד הרבה שנים. 5 דקות של עבירה, אתה תקוע לעוד 10 שנים. אתה יודע מה זה הכי היקר? אתה תקוע, מזל סגור, זה מציאות הכי היקר. אז באתי למשה חי, שברתי לו את הבית, זה מה שעשינו לבורא עולם בעולמות העליונים, ומשה התחיל לבכות ואמר לי, תראה מה עשית לי. ופתאום התעשתתי על עצמי, ובאתי מה עשיתי. וואו. תראה מה עשיתי, והוא רחום מחפר עוון. ירדתי על הברכיים, סטס, והתחלתי לבקש מחילה ממשה חי. ואני בוכה ובוכה ובוכה, ומשה חי, תסלח לי ותמחה לי. אחי היקר, אני אוהב אותך. והוא מוחה לי. אומר לי הרב, מחול, מחול, מחול. משה חי מוחה לי. את תופסת מה אני אומר לך? אתה תופס אח שלי היקר? הוא מוחה לי. אני מחבק אותו, מנשק אותו, אני אומר לו תודה אחי היקר. אני אוהב אותך. שמחה לי ואני מבקש ואני מבטיח שאני לא אחזור את זה לעולם, משה חי. אני לא אחזור את זה לעולם, אני מבטיח. הוא אומר לי מחול, מחול, מחול. מה אני עושה סטס? מסתובב והולך. משה קורא לי, משה חי, אומר לי רגע, רגע הרב, מכילה הרב. יש עוד משהו קטן. מחול לך. לא תחזור את זה לעולם, קיבלתי את המכילה. אבל, משה חי זה כבר על הפה שלך, אבל מה? אבל תתקן הרב, תתקן את מה שעשית. שיחקת אותה גבר, מאמי וכפרה היה מנשים, עכשיו תהיה גברי, אני אוסף אותך, עכשיו תהיה גברי גם לאסוף את כל החורבנות שפגמת וקלקלת. כי אתה לא הולך לאף מקום, אח שלי היקר. אתה לא שם נעליים וסוגר את החגורה, יא ככה וככה. תאמין, אתה לא הולך. כי בורא עולם לא אוכל במבה, אתה מבין? הכל כתוב, אח שלי, מקועקע על השמש, על הירח, על השמיים. את לא הולכת לאף מקום, הרבנית, זה נחקק לך בספר הספרים. ואז את לא מבינה שבאים צרות, את אומרת, למה, אבל השם, למה, מה אתה רוצה ממני? את לא מבינה למה, אתה לא מבין למה, אח שלי היקר, למה בצוהר? למה מאסר עכשיו איזה 2 בצוהר, 5 שנים בצוהר, לא עלינו, לא עליכם? למה מחלות? למה אסונות? למה חרדות? למה פחדים? למה הפרנסה נדפקת? למה המכות האלו? אתה יודע למה אח שלי היקר? למה הזה שווה נידה? למה הזה שווה זרע לבטלה? למה הזה שווה תמונות באינסטגרם? הרבה עיניים שרפת. שם נתן לך יופי לא לשרוף את הנשמות של הבנים שלו. שם נתן לך יופי שבעלך יתפאר בך.
שאת תזכי לבעל טוב, שיהיו לך ילדים יפים, השם חנן אותך לבריאות, כדי שתעשי מצוות, שתעשי נחת רוח לפניו יתברך. כמו אותו בחור אמר לי, לרב, איך אני לא אצא לצמח? ואלה, יוצאים לצמח בשבת, עושים על האש. איך אני לא אצא? בורא עולם נתן לי אישה, נתן לי ילדים, נתן לי פרנסה. כל השבוע אני עובד, ואלה, פרנסה 20,000 הוא מקבל, 20,000 עם אוטו צמוד, דלק על בעל הבית, 20,000 משכורת, אישה ילדים, ברוך השם, השם חנן אותו לבית טוב, רכב טוב, הכל טוב. בשבת הוא יוצא לטבריה, שימו למה לי באיזה שיעור בבת ים. בשבת הוא יוצא לטבריה ועושה על האש. הוא שורף את השבת, הוא שורף את התורה. הוא עושה על האש. אמרתי לו, למה אח שלי היקר? אומר לי, כי הרב אין לי זמן להיות עם הילדים שלי. אז אמרתי לו, אי אפשר לקחת איזה יום חופש? אי אפשר לא לעבוד ביום שלישי? אי אפשר לא לטייל ליד הבית, לפצח גרעינים, ליהנות, להיות עם הילדים בגינה, עם האישה, עם הרבנית, לפרוס ככה איזה סדין, בכיף, לקרוא תהילים, לפצח גרעינים, לשתות שתייה טובה, מה שאתה אוהב, מה שחביב עליך, מה שבא לך בסבבה שלך, תהנה. אבל תשמור את השבת, כי השבת היא קודש קודשים. רבותיי, השבת היא קודש קודשים, השבת זה כל התורה כולה, אח שלי היקר. אח שלי היקר, אין דבר כזה כמו השבת הקדושה. אז בורא עולם חנן אותך לאישה, אמרתי לו, אני רוצה להבין. בורא עולם נתן לך אישה, נתן לך ילדים, נתן לך משכורת טובה, נתן לך רכב צמוד, נתן לך כל טוב. אז אתה חוזר עליו עם הטובות שהוא נתן לך, אז אתה אומר לו, ריבונו של עולם, כל השבוע אני עובד, נתת לי אישה, ילדים, אני רוצה ליהנות איתם. ליהנות איתם ולשרוף את השבת. זה ממש לשרוף את התורה, אחים יקרים. אחים יקרים, מי שמדליק סיגריה הוא שורף את התורה. אחים יקרים, ראש השנה הזה האחרון שהיה לנו, לא תקענו בשופר ביום הראשון, נכון? איך קוראים לך שם צדיק? איך? נתנאל היקר, אומר לי ככה עם הראש. נתנאל, תקענו בשופר ראש השנה הזה יום הראשון? לא, נכון למה? נפל בשבת. נתנאל היקר, למה לא תקענו בשבת? מה הבעיה? רגע צדיק, נתנאל, תן לו לענות. נתנאל היקר, אני שואל אותך שאלה, אני אעזור לך, אל תדאג. אתה לא לבד אח שלי, בורא עולם איתנו. אני אומר לנתנאל, למה לא תקענו בשופר ביום הראשון של ראש השנה? אז הוא עושה לי ככה, אני לא יודע, הרב. מותר לו לדעת, ברוך השם, אנחנו לא יודעים את כל התורה, אל תדאג. בעזרת השם יתברך, לומדים. למה אדם הוא נקרא תלמיד חכם? הרב עובדיה נקרא תלמיד חכם גאון. למה תלמיד? עדיין הוא תלמיד. הוא לומד. כל החיים שלו ילמד. הוא גדול הדור, אבל הוא תלמיד חכם גאון. זה הגדולה של אדם שלומד תורה. הוא תמיד תלמיד. הוא מבין שהוא לא יודע ויש לי עוד ללמוד. נתנאל היקר, הנה כך חידוש, אחי היקר. הנה ענה לך פה משה חי. בן טוב היקר. השם יגזור עליו אישה טובה, אמן. ואמר, שמה יטלטל את השופר. נתנאל, בוא נבין פה משהו, כולנו ביחד. אחים יקרים, אתם יודעים מה זה שופר? העוקד והנעקד והמזבח. העוקד זה אברהם אבינו, הנעקד זה יצחק, והמזבח זה קודש הקודשים בבית המקדש. העוקד והנעקד והמזבח. אנחנו שרים את זה בראש השנה ואומרים לריבונו של עולם העוקד והנעקד והמזבח. נתנאל, להגיד את זה זה ישוע, אתה יודע? זה אמר את זה רב נחמן בר יצחק, מי שיגיד העוקד והנעקד והמזבח שהוא בשעת צרה יהיה לו ישוע. כי אתה מזכיר לבורא עולם את המעשה הכי טהור בעולם. איזה מעשה הכי טהור בעולם? של רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, רבן גמליאל, רבי יהודה בר אילאי, רבי יהודה הנשיא, רבי יהודה בן בבא. איזה מעשה הכי טהור בעולם? של הבבא סאלי, של הבן ישראל, של רבי נחמן מברסלב, שהיה מתבודד בערים והיה מוחא כפיים ומוחא לשם את הנשמה שלו. מה הכי גדול? מעשה עקדה. ואת עלית על כולנה, אומר רבי שמעון בר יוחאי. יש מעשה שעולה על כל המעשים, וזה העקדה. עם ישראל לא תוקים בשופר ביום הראשון של ראש השנה כי הוא נופל בשבת. אבל זה מעשה טהור, ריבונו של עולם. זה יציל אותנו ממידת הדין. הזוהר אומר,
מי שלא שומע שופר בתחילת השנה, בוכה ומיילל כל השנה. כי הזוהר מבטל כל גזרות קשות ורעות. הזוהר מבטל את הגזרות הקשות והרעות. זה אומר הזוהר, שתקיעות השופר משברים מלולים בפרזלה. התקיעות שוברים מלולים של ברזל, פורצים את כל השערים, הכל. איך קוראים לך? איך? יוסי, יוסף, זה יוסף היה בברית? יוסף, אורגינל, מה? מני אדרי זה מנחם, זה לא מני. זה חיקוי. יוסף היקר. אני שואל לך שאלה, יוסף. מה שאתה חושב, תענה. יש לי מניין בראש השנה, שימו לב. יש לי מניין עם כהנים, ספר תורה, קדישים, חזרה, תפילות. הכל חוץ משופר. יש לי מקום אחר, שופר, תפילת יחיד, בלי ספר תורה, בלי כהנים, בלי קדושה, בלי כלום. רק מה? רק שופר, דרויש. טוט, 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 טוט. שופר, אח שלי היקר. יוסף, לאן אתה הולך? למניין, לכהנים, לציבור. קדיש, קדושה, נקדישך, נעריצך, או לשופר ותתפלל יחיד ותאבד ברכת כהנים, תפילה בציבור. אתה גם במקרה כהן, בהשגחה פרטית, יוסף הכהן. יוסף, לאן אתה הולך? לאן את הולכת? לאן אתה הולך? לשמוע שופר. אחים יקרים, מההלכה הזאת אנחנו נבין מה זה שבת. עמתו גדולי ישראל וביקרו את השופר, לא תוקעים ביום הראשון. ראש השנה שנפל בשבת, לא תוקעים. למה? שאולי אחד מישראל יוציא את השופר, ילך לרב ללמוד איך לתקוע, והוא יטלטל ויוציא מרשות היחיד לרשות הרבים. סטאסה, מבין את זה? כל עם ישראל מבוטלים במצוות שופר. אולי מישהו אחד יוציא שופר וילך איתו 400 ברשות הרבים. אז הרבנים יצאו לפני ויגידו אסור להוציא, אסור לגעת בשופר, אסור, זה רק לרבנים מותר, רק לתוקים, לא יודע מה. תצאו תזירו, לבטל מצוות שופר מכל עם ישראל, שמה אולי יהודי יחלל שבת. איזה מפחיד, אה? אותו דבר לולב. אה, יום ראשון של סוכות. מצוות עשה מן התורה, אה? וקחתם לכם לנענע לולב, ליאל, אה? וכל עם ישראל מתבטל ביום הראשון ממצוות עשה מן התורה, שמא יהודי אחד ילך עם הלולב לרב שילמד אותו לנענע את הלולב, והוא יחלל שבת. ויתלו את כל עם ישראל ממצוות עשה מן התורה של שופר, של לולב, העיקר ישמרו שבת. מבינה מה זה הרבנית? אחי יקר, אתה מבין מה זה? שנבין מה זה שבת, אדם מחלל שבת, מעיקר הדין מותר להלוות לו ברבית. אה? להגיד לו, בוא אח שלי, בוא קח ברבית, קח 100 תחזיר, תחזיר 200. אה? 100% רבית. מותר מעיקר הדין להלוות לו ברבית. לא עושים את זה, כי אם הוא יחזור לך בתשובה, הוא יכניס לך לבעיה. לא תקום בתחיית המתים. אם הוא חוזר לך בתשובה, הוא מכניס לך לבעיה. לא עושים את זה. אבל דינו כגון, הוא לא מצטרף למניין. מחלל שבת אומר קדיש לא עונים אמן, הלכה בשולחן ערוך. מי שאומר לי, מה לא מצטרף למניין? הרב, אני הייתי אצל תלמיד חכם, עשינו מניין, עד אל הקדוש בשקט, המשכנו את התפילה. אמרתי לו, נו, בסדר. אתה רואה שהוא לא מצטרף למניין, לא עושים חזרה. חזרה עשיתם? אמר לי, לא. אמרתי לו, יפה עשה הרב. אבל מחלל שבת פסול לעדות, זוג מתחתנים, העדים שלהם אין קידושים. מזג יין, היין לא בושל, היין איזה נסך, זרוק את זה לכיור. תראו מה עשו, מה זה, זה חמור מאוד. כתב מזוזה כהלכה, כמו שצריך, המזוזה פסולה. מחלל שבת אין לו חלק לעולם הבא. בסדר, אחי היקר. אתה עדיין לא שומר שבת, אתה מניח תפילין, ברכת המזון. בסדר, צדיק. אבל תדע שאסור לך למות ככה מן העולם. אם אדם הלך נפטר מן העולם בצורה כזאת, אין לו עולם הבא. שתדעו. אין לו עולם הבא. כל זה שהוא מניח תפילין, שומר ברכת המזון, תפילות, עושה כל מיני וכו'.
הכל טוב ויפה. אבל אם נפטר מן העולם מחלל שבת, והוא רחום מכפר עוון. לכן בת ישראל, כל העולם הבא שלך זה צניעות. בואו ניקח דוגמה מהאישה הזאת. כי אנשים לא אוהבים לשמוע את זה. אבל צריכים לדעת איך ההנהגה האלוקית בשמיים. האישה הזאת, 4 שנים, במחלקת סרטן, לא עלינו לא עליכם, דודוב, פתח תקווה, תחנה אחרונה, אנשים מתים משם, אם אין להם נס, הם מתים. אם אין נס משמיים, הם נפטרים מן העולם. 4 שנים היא נלחמת במחלה הזאת. 4 שנים. היא מתה, חיה, מתה, חיה, מתה, חיה. וכל זה, זה מידת הדין, אחים יקרים. שאדם יתבונן, פוק חזה עמד דבר. צא ותראה הנהגה אלוקית. תראה מי שעשתה הפלות, תראה מה קורה לה. באיזשהו שלב, לא חייב שהיא צעירה. מי שאמרה לי, הרב, אתה יודע, יש לי חברה, עשתה 3 הפלות. אבל הרב, היא מסודרת, יש לה כסף, רכב, בית, הכל. אמרתי לנו, אז מה? את יודעת שברגע אחד זה מתנפץ? ברגע אחד הכל מתנפץ. זה רק שאלה של זמן. והציצו כל פועלי עוול להישמד מדעד. מה זה ייתן? יגיע שעת הדין, זה יהיה קשה מאוד. בתי חולים מלאים, אדם יכול לעשות חשבון נפש ולהבין למה. אבל זה הגויות, זה הנידה, זה זרת בטלה, זה חילולי שבת, זה הלשון הרע, זה ניבול פה, זה כללות, זה שפיכות דמים, זה גזל. הרבה דברים קשים, זה הנידה, זה הפלות, זה רצח. הרבה דברים קשים, אחים יקרים. אנחנו צריכים היום ראי וקחי מוסר. תראי, תסתכל מה קורה לאנשים מסביב, ותיקח מוסר ואל תחזור על זה, שזה לא יבוא עליך גם. כי אתה לא השתנית כלום ממה שבחולה. שמו לי פעמיים כלי בראש, בן אדם לוחץ לא יוצא כדור. בלי עין הרע בן פורת יוסף יתגדל ויתקדש המרבה. כלי נוגע בראש, בן אדם לוחץ לא יוצא כדור. קציר חקירות במשטרה מעלים לי תיק. אני לא מכיר אותו בכלל. מעלים תיק מאוד רציני. כל זה כי יוצאתי בנות יהודיות מערבים. נכנסתי לכפרים, מוצאנו בנות, עשינו הרבה מסירות נפש. בורא עולם שומר עליי לאורך כל הדרך. למה? שמירת הברית. אני שומר את הברית, אני אומר תמיד, מלמד עליי זכות. אבא, אני שומר את הברית. מישהו יכול להגיד אני שומר את הברית? אישה יכולה להדליק נרות שבת ולהגיד ריבונו של עולם, בזכות הצניעות שלי תשמור על בעלי ועל הילדים? אם היא יכולה להגיד את המילים האלו, היא צנועה. אם היא לא צנועה, היא לא יכולה להגיד את המילים האלו. אז שהאדם יגיד אני שומר את הברית בזכות זה, תיתן לי אישה טובה. אני שומר את הברית בזכות זה, תן לי פרנסה. אפשר לבקש? מה אתם אומרים? אדם שומר את הברית יכול לבקש בזכות זה? בת ישראל שולרת בצניעות, יכולה להגיד לשם ריבונו שלה בזכות הצניעות? שמור על בעלי ועל הילדים? בטח. דבר גדול זה סניגוריה גדולה ואדירה. את רוצה להיות מאושרת הרבנית? את רוצה באמת להיות מאושרת? תעשי, אל תתחיל את הדברים. אין מחר, יש היום. מה ילד יום? לא נדע לעולם. לא נדע מה עומד להיות בעולם. וזה חבל שיהיה את מה שעומד להיות, ורק אז אדם יחזור בתשובה, אם בכלל יהיה לו את הזכות, אבל זה לא יהיה דומה לתשובה בשעת צרה, לתשובה בזמן שהכל עוד מה שנקרא יציב. זה לא יהיה דומה בכלל. אז אם את יכולה, תעשי עכשיו, ואת יכולה. השאלה ברצון שלך, כמה את מוכנה להקריב לבורא עולם? שאלה כמה אתה מוכן להקריב לבורא עולם? וזה הכל, רבותיי, זה הניסים. רוצים ניסים ונפלאות? תגיד לרב שיברך אותי. תגיד לרב, מכירים את אלו? תגיד לרב שיברך אותי. הוא רואה רב צדיק רץ לאוטו, שיברך אותו. אשריך, זה דבר גדול, קבל ברכה מצדיק. אבל שאתה תהיה צדיק, זה יהיה פי מיליון יותר גדול. וגם בינינו, מה יעזור הברכה של הרב כל כך? מה יעזור אם אתה לא עושה תשובה? הרי גם אם בורא עולם יברך אותך, זה לא יעזור כלום. כי בורא עולם אמר, מודה ועוזב ירוחם. על מי מרחמים? על מי שעוזב את החטא. וזה סיפרתי את המעשה עם רבי יהודה הנשיא. ליאל, אתה זוכר את המעשה עם רבי יהודה הנשיא? בוא לפה תספר את זה, בוא. בוא, תעשה מהלך גברי, בוא. יאללה, ליאל. רוצה ליאל?
ספר את המעשה עם רבי יהודה הנשיא. הוא אומר, הרב יהיה שליח שלי. טוב, אני יהיה שליח שלך. רבותיי, במעשה הזה אנחנו נסיים, אבל תיקחו איתכם יהלום. אני אומר, זה אחת הגמרות הכי חזקות בעולם. מה זאת אומרת הכי חזקות? זה אחד המסרים הכי חזקים של בורא עולם לעם ישראל. אחד המסרים הכי חזקים בעולם זה הגמרה הזאת. גמרה במסכת בבא מציע. הגמרה מביאה רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא. אתם יודעים מי הוא היה? אין לנו אדם גדול כמו בדור הזה. בסדר? כמו רבי יהודה הנשיא. תיקח את גדול הדור, תיקח את הצדיק הכי גדול בדור, ותגידו כמו רבי יהודה הנשיא. כמו. הוא לא גדול כמו רבי יהודה הנשיא. הוא לא ממש כמו רבי יהודה הנשיא, ממש. הוא כמו. בסדר? שתבינו על מי אנחנו מדברים. רבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש, הוא נפטר, קברו אותו, והוא בא עושה קידוש לאשתו בבית. אתם מבינים על מי אנחנו מדברים? רבנו, רבי יהודה הנשיא, צדיק יסוד עולם, קודש קודשים. נפטר, מת, בא לבית כל שישי ערב שבת, עושה לאשתו קידוש בבית. שהתפרסם הדבר, הוא כבר לא בא אליה הביתה. ושאלו למה? שלא יגידו שהוא יותר גדול מצדיקים אחרים. אז הוא ממידת הענבה החליט לא לבוא לבית. אבל הוא היה בא ומקדש, אתם מבינים מה זה? קברו אותו, הוא בא מקדש לאשתו בבית? אתם מבינים מה קורה? ורבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, צדיק יסוד עולם. קודש קודשים רבי יהודה הנשיא. רבנו הקדוש הולך לבית מדרש עם הגלימה היפה, הוא היה פניו מהירות כקלסטר מלאכי השרת, כמו קלסטר חמה, הזיף של האור שיוצא לו מהפנים. רבי יהודה הנשיא הקדוש, רבנו הקדוש, תראו איזה תואר הוא זכה. רבנו הקדוש הולך לבית מדרש עם הגלימה המפוארת, ובתוך הגלימה שלו נכנס לו עגל שברח מבית המטבחיים. ומה עשה רבנו הקדוש? עם הרגל אמר לו זיל. זיל בארמית זה לך. לך כי לכך נוצרת. הדג הבהמה לשחיטה, הדג יאסף לכם, והבהמה לשחיטה עומדת. אז לכך נוצרת, לך תשחט, שתגיע על שולחן של תלמידי חכמים, שולחן של שבת, יום השישי, ויכולו השמיים והארץ בכל צבעם. שמע קידוש, בשר שיהיה כמו שצריך, תיזהרו מהבשר שיש היום בשוק, תיזהרו מאוד. זה מאמר מוסגר, אני לא יאריך, מי שיבין יבין. תיזהרו מהבשר שיש בשוק, הרב עובדיה פעם התבטא ואמר לנו בשיעור. יכול להיות שהאדם עושה קידוש ויש לו חזיר על השולחן. זכרו את זה טוב. תיזהרו, גם אוף יכול להיות לא כשר, יש בעיה של צומת הגידים והשחיטה והסכינים, שוחטים 20,000 עופות. אמר לי אחד מהשוחטים, אומר לי, הרב, כבר הידיים שלי לא הרגשתי את הידיים. לא מרגיש את הידיים, שוחט. שוחט 3,000 עופות, 2,000 עופות. מה זה? לא מרגיש את הידיים, מפחיד. צריך לבדוק סכין. איך לבדוק סכין? והוא רחום מחפר אבון. סיפר לי דברים מזעזעים, במשחטות טובות. טובות עם הרבה כותרות. לא, אל תזכיר שמות צדיק, אל תזכיר. לא נזכיר שמות, כל אחד יעשה שאלת רב. מי ששואל אותי מה לעשות, בינתיים תאכל דגים. עד שיהיה לך שחיטה טובה. איפה נמצא שחיטה טובה? הנה, אנוכי עבדכם. מי שירצה בשר, כמה שעולה לי, אני מוכן לכוון אותו למקום. כמה שעולה לי, אתם יודעים איזה שחיטה של הבבא סאלי? 5 אברכים על פרה. 5 אברכים על פרה, בודקים את כולה. חלק, נקי, חותכים את הפרה, כל אחד מקבל חלק, שלום ביי. קנה מקפיא קטן, תחסוך קצת כמה שקלים. מקפיא קטן, פעם אחת תקנה לחודשיים שלוש. אבל בשר, לא בשר שתיחנק איתו שתאבד עולם הבא. לא בשר שהתורה לא תיכנס לך ללב, לא בשר שהתפילות שלך לא ישמעו, לא בשר שתיקרא רשע, לא בשר שתבער ברכות לבטלה. יש בזה מלא איסורים, מלא. והנפש של האדם מתה, רחמנא ליצלן.
אז בשר שחוטה של חבורה. החבורה זה הברכים שהם שוחטים ומנקרים, כל מה שצריך, הכל הכל נקי, נקי סכינים, ריאה, חלק, את הניקור, מה, כל מה שצריך, הכל נקי, נקי. לא עכשיו שתי שוחטים על אלף, על, על לא אלף, על 10,000 עופות. 4 שוחטים, 5 שוחטים על 3-4,000 עגלים. יודעים מה זה אומר? מפחיד. כשאדם ידע להיזהר, יש הרבה בעיות בשחיטה. מישהו אמר לי, הרב, אני קונה השגחה טובה, וזהו, יש לי על מה לסמוך. לא אכפת לי שזה יהיה על הראש שלהם. אמרתי, לא, לא, זה על הראש שלך. זה לא על הראש שלהם. אתה יודע למה? כי קודם כל אתה לא עושה עד איפה שאתה מגל. יש לך לקנות ואתה לא קונה. וגם אם צריך להוסיף עוד כמה שקלים. והמציאות מורה שהכניסו מצלמות לבתי שחיטה שהם נחשבים לרמה, והיה שם קלקולים. אין 100%. אין 100%. אז אולי אתה תהיה 100 של הפגם, אולי 99. רוצה לאכול דיאבדים, רוצה לאכול מחלוקות, רוצה לאכול טרפויות, לא רוצה. אז מה הבעיה? אתה יכול להתאמץ עוד קצת. אתה נוסע לטיולים, אתה נהנה, מטייל בארץ, סע למקום פלוני, לך תקנה בשר של 100, שאכל הבבא סאלי. שחיטה שהבבא סאלי אכל. למה שאתה לא תאכל את זה? אז לא היה לנו את זה בהתחלה. כמה שנים לא אכלנו בשר, אכלנו רק דגים, לא קרה כלום. גם ההרגשה, אתם לא יודעים מה זה הרגשה. לא קרה כלום. אז תאכל דגים, תאכל סולומון, תאכל מוש, תאכל דניס, תאכל מבושל, תאכל מטוגן, תאכל בתנור. הבא להתאר, נסעין אותו. תאכל קצת דגים, מה יש? תראה בשר את השווארמות, אל תיגע. תשבור את התאווה של החזיר שאכלת. שכל הטרפויות שאכלת, אז מה? אוכלים בכל מיני מקומות, כל מיני מסעדות, מהדרין, מן המהדרין, זה ספוילר, אתם יודעים מה זה. המהדרין, מן המהדרין, מה זה מהדרין, מן המהדרין? מה זה השגחה בכלל? זה כמו גלגלי מגנזיום לרכב. מה זה מהדרין, מן המהדרין? אז מה זה עושה את זה? מהדרין? לא, מבלבלים את האנשים, זה הכל. מבלבלים את האנשים, אח שלי היקר, זה הכל. כשאדם יזהר איפה הוא אוכל, מה הוא אוכל, מה הוא מכניס להנשמה שלו, לפה שלו. בקיצור, רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא אומר לעגל, נותן לו דחיפה עם הרגל ואומר לו, זי, לכך נוצרת. זי, לך לשחיטה. אמר הקדוש ברוך הוא, אחים יקרים, נכון שהעגל נוצר לשחיטה, אבל זה, איפה הרחמים שלך? איפה הרחמים שלך, רבנו הקדוש? אתה אוכל, אתה רואה איזה חתולה מייללת סביבך, אתה לא תזרוק, תיתן לה. לא תזמין לה אולי גם מנה, שווארמה, תיתן לה. לא תרחם עליה. בתור ילד קטן, אני זוכר את עצמי, ילד קטן. זה בורא עולם, זה לא גאווה, זה השם חנן אותנו. ילד קטן, קניתי לאכול, אבא קנה לי לאכול, היה לידי אבי מורי, זיכרונו לברכה. אחותי שתחיה. אבא קנה לי לאכול, בא כלב, התחיל לבכות לידי, נתתי לו את כל המנה. אבא מסתובב, שואלתי איפה האוכל, רואה את הכלב שם מלקט את הסכין. השתבח הבורא בכל העולמות. הוא אומר לי, מה נתת לו את האוכל, כפרה עליך. השתבח הבורא בכל העולמות. רבנו הקדוש, אתה גדול הדור. אתה לא מרחם על העגל שברח מהחרב, מהסכין של השחיטה. היה רחמים, רבנו הקדוש. באותו רגע נגזר עליו איסורים תופת. כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים. כל מישהו טוב שיש לו לב. לא אלה מלכות הרישה שאין להם לב. מתנהגים כמו נאצים. שכחו מאיפה באו. שכחו את האחים שלהם שנמצאים במצוקה. חנות סגורה, חצי טריס, התכובב שוטר, נכנס, דופק לו דוח 5,000. לא, אתה פתחת, אומר לו, לא פתחתי, אני עושה סדר ניקיון, בבקשה. אני עושה סדר ניקיון, אני ראיתי בעיניים שלי. מתחנן אליו, חצי טריס, אומר לו, אני מנקה את החנות, אומר לו, לא, אתה מוכר. 5,000 קנס, יא רבק. בן אדם מסכן, מסכן רחמים, חיי הרחמים. אדוני השוטר, אדוני המת. חלק לעולם הבא,
אין לך חלק לעולם הבא, הוא חוזר הביתה, אין לו שלום בית, הוא יושב בוכה בא לו למות. אנשים התאבדו, שמו חבל, התאבדו. כל התקופה הזאת אנשים התאבדו, התאבדו, אני לא יודע, אתם יודעים. אנשים שמו, תלו את עצמם, קפצו מגגות, אנשים מתו. מתו. אני מבטיח לכם נאמנה, יודעים את זה, בגלל המצב של הקורונה, למה? בגלל ביבי הצדיק נסתר הזה. ביבי החמוד, אנחנו נדאג, אנחנו נעשה, אנחנו סדר עולמי חדש. המדינות הנוערות, המדינות הנוצריות, אמר שימם, שמשרוף את זרע המלאק הנוערות, לשותף שלהם ביבי. נתן להם יד, מביא את החיסונים, רוצה זה, רוצה לסגור, לעשות. על מה ביבי? מי חולה? מי חולה? על מה סגרת את כל המדינה? על מה השבטת את כל המדינה? מי חולה? על מה? מה המשחק? לאן זה הולך? וביבי בונה לעצמו חומה, אתם יודעים, ביבי עשה לעצמו חומה. ממה אתה מפחד, ביבי? לפני שהתחיל כל הבלגן, לפני שזה יחמיר, בנה לעצמו חומה, צילמו שם חומה מחוץ לבית. למה חומה? מה קרה? ממי אתה בורח, ביבי? מהאזרחים שבחרו בך? אה? מה זה כל הגזרות האלו, רחמנא ליצלן? אז היה רחמים, אדוני הפקח, אדוני השוטר, שלוש פלאפלים, איזה גאווה, הוא מלא גאווה. הייתי קצין, שלוש פלאפלים, מקפל אישה מבוגרת, שם לה אזיקים. היא בוכה, צועקת, הוא מקפל אותה בכוח, אומרת לו, אתה מכאיב לי, אתה מכאיב לי, אתה מכאיב לי, היא בוכה והוא מקפל אותה. קצין, שלוש פלאפלים. לא יודע איפה אנחנו נמצאים. מישהו יכול להסביר את מה שקורה? מישהו כתב שם בתגובות, בטח יש להם שבבים. אין להם שבבים עדיין, עוד לא דחפו להם שבבים, יש כאלה שאולי כן, אני לא יודע. אבל אתה רואה את זה, אנשים אין להם מה להגיד כבר, אתה רואה, זה יכול להיות אמא שלך. וואלה, אמא שלך, סבתא שלך, לא אמא שלך, היא לא הייתה בגיל בכלל של אמא. היא יכולה להיות סבתא שלך, אתה מקפל אותה שם להזיקים. איזה דברים, רחמנא ליצלן. רבנו הקדוש, טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשה. תנו לשוטים שימשיכו ככה, והשופטים שימשיכו כך, והשקר הכנסת האלה, הנצרות ימשיכו ככה, כל אלו של ה... כנסת, חברי כנסת, כל יום מוצאים חוקים יותר קשים, יותר קשים, לבטל את הפרטיות של האדם, להיכנס לאדם לתוך החיים, ששוטר יכול להיכנס ולעצור ולפריד ילד מההורים שלו. תראו איזה חוקים הם מוצאים, לאן הם חותרים, לאיפה זה הולך, עוד מעט תראו. כבר רואים מי שיש לו שכל יכול להבין, אחד ועוד אחד שווה שתיים. לא צריך יותר מידה, אבל זה הולך ומחריב, הולך ומחריב, וכל יום מוצאים חוקים יותר קשים. איה הרחמים שלכם, שואל בורא עולם, ותשחק ליום אחרון, שבורא עולם יתגלה על העולם, מה יהיה עליהם? מה יהיה עליהם, אחים יקרים? זה בקרוב, זה הכל עומד לקרות השנה הזאת. עומד הכל פה, בזמן הזה שלנו. בתוך כל מה שהם עושים, וינסו להביא את אומות העולם עלינו. איך אמרו שם בארצות הברית, יש לנו צבא מספיק חזק לתת החיסונים לכל מדינה ומדינה. חיסונים? על מה חיסונים? מישהו יכול להסביר לי על מה חיסונים? על מה חיסונים? כשאדם יש לו שפעת, אתה רוצה לחסן את כל המדינה? זה אפילו לא שפעת, שתבינו. שתבינו, כל הלחץ שהם עשו, זה הם בלו את הלחץ הזה. כל הטירוף הזה, לסגור חנויות, לסגור את האנשים, שתי מטר מסכות, הם בלו את זה. הם עשו את זה ככה בצורה כזאת שאדם ילחץ מעצמו. כן, יש חיסונים, ירוץ לעשות חיסון. מי שירוץ לעשות חיסון הוא ימות עם החיסון הזה. הוא ימות. אתם לא מתארים לעצמכם מה יש בחיסונים האלו. זה לא חיסונים, זה חיסולים, יחסלו את האנשים. יהיו בזה השלכות מאוד קשות. הגוף הוא החיסון הכי טוב שיש בעולם. תאכל בריא את המחוסן. בלי עין הרע בן פורת יוסף, עם ישראל. אתם יודעים למה אנשים היו במצב קשה? כי הנשימו אותם. הקורונה עם הנשמה היא מחריפה עוד יותר. אין מכונות, צריך להביא מכונות, מלחיצים את האנשים. עוד יותר היסטריה, מסכות, תתרחק, אל תבואו. סבא, משפחה, סגורים, מסגרים, חנויות סגורות, השחית את כל העולם. על מה? ואיש? על מה? ביבי הצדיק, צדיק. על מה ביבי? המדינות הנאורות. לא ישכח איך הוא עמד, באיזה אצילות. סדר עולמי חדש. למי אתה נותן יד? לכל העמלקים? מכרת את האזרחים? צריכים לדעת את זה, אנשים צריכים לדעת. אנשים הולכים תמימים עם הראש ברצפה, לא יודעים מה מדובר. מלא אנשים רוצים להתחסל, הם לא יודעים מה קורה בכלל. הם יצרו ככה את כל המהלך הזה של הלחץ, שהוא לא קיים בכלל,
שברו את כל הכלכלה, הורידו את האנשים לעוני, אנשים מתו, רחמנא ליצלן, רצחו אותם בבתי חולים, מתעללים באנשים, דופקים להם דוחות, אין עבודה, אין פרנסה, מייסרים את האנשים, רחמנא ליצלן. אתם לא יודעים כמה גירושים, רק בגלל זה כמה בתים נהרסו, כמה ילדים ירדו לרחוב, כמה אנשים מתו, שמו קץ לחיים שלהם, כמה עסקים התרסקו. המדינות הנאורות, סדר עולמי חדש, אני רואה את זה, אני צוחק עליו, סדר אלוקי חדש. בורא עולם יעשה להם סדר, מה זה סדר? מה שלא היה בליל הסדר יהיה פה בזמן הזה יותר חמור. מכת בכורות, לילה אחד ישנו, הרבה לא יקומו בבוקר. איזה מסר לכל השוטרים, יש איזה שוטר שרואה את זה, איזה קצין. באהבה גדולה אחי יקר, אם תהיה אחי, אם לא תהיה אחי, אתה תהיה בבעיה גדולה. אל תנצל את המדים, אל תנצל את התעודות להתעלל באחים שלך. אל תנצל את זה, כי יבוא יום פקודה ואתה תחפש נקיקי הסלע, את הסדקים לאן להיכנס ולגבור את עצמך. כי מי שיחזרי לבנים של בורא עולם, הוא ישלם על זה רבית דרבית. וזאת התקופה הזאת שיש לכם הזדמנות להיות בני אדם ולהיות רחמנים ולהבין את הבריות ולא להתעלל באנשים ולא לנצל את החולשה של האנשים ואת המצוקה הנפשית של האנשים. זה ככה איזה מסר קטן ממנחם הקטן. כי כל מי שהולך אכזרי משמיים יתאכזרו אליו פי כמה וכמה. זה מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי, זה הגמרא בשבת רבן גמליאל. כל המרחם על הבריות מרחמים עליו מן השמיים, כל האכזרי על הבריות מתאכזרים אליו מן השמיים. נזכור טוב טוב את הדבר הזה. רבנו הקדוש אמר לעגל זיל, סטאפס, אתה שומע? כך מוסר חזק פה במה שאנוכי עבדיכם אומר. זיל, מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? זיל, איפה הרחמים? איפה הרחמים? כי לכך נוצרת לך, לשחיטה, אומר לעגל ככה עם הרגל, נותן לו קצת חיפה קטנה. מה היה צריך לעשות? מי שבא להתכסות תחת הגלימה שלך, לא אומרים לו זיל. כך אומר הקדוש ברוך הוא. תחבק אותו, תחסה אותו, מי שבורח, מי שזקוק לחיים, מי שזקוק להגנה, למחסה, לא אומרים לו לך, אל תהיה אכזרי. באותו רגע רבותיי, רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, נגזר עליו איסורים קשים ביותר מאוד מאוד. תבינו אחים יקרים, זה רבנו הקדוש, הוא היה צדיק יסוד עולם, יותר מאבא בסאלי, יותר מהבן איש חי, יותר מרבנו ארי, יותר מגדולי עולם ששמעתם עליהם. רבנו הקדוש, יותר מהרמב״ם הקדוש, יותר מרש"י הקדוש, יותר ממרן שולחן ערוך. תבינו מי הוא היה, רבי יהודה הנשיא. קיבל מזומן בזמן פה בעולם הזה. צדיקים מקבלים בעולם הזה. רשעים, נראים שהולכים ומצליחים בעולם. עד שמגיעים למפולת. ובעולם הבא, רחמנא ליצלן אומר הזוהר, יורדים ישר לכף הקלע. למקומות הכי קשים בעולם, לאבדון. והוא רחום מכפר עוון על זרע ישראל. בקיצור רבותיי, רבנו הקדוש איסורים פצצות תופת, מתפלל 13 שנים רבנו הקדוש סובל איסורים תופת. קוראים לך אחי יקר? אישה יקר, 13 שנים, כמה ראש השנה יש ב-13 שנים? 13, ימי כיפור כמה? 13. חתנו לפניך רחם עלינו וירד אדוני בענן. השם השם אל רחום וחנון, אה? כמה רחמים, כמה סליחות, כמה שופרות, סטס. שנה ועוד שנה ועוד שנה ולא מוכנים לרבנו הקדוש. לא מוכנים לו, יש לו תחורים, כאבים, תופת. כאבי שיניים למוח, תופת. סובל ייסורים, תופת. רבנו הקדוש היה לו 3,000 סוסים. הוא היה מתאר, היה מתאם עם הסייע הזה שנותן להם, דואג להם, שמנקה אותם, מאכיל אותם. היה מתאם איתו, אומר לו, מתי שתיתן להם לאכול, תמתין, אנחנו נתאם, כהן נכנס לנו חיוב להתפנות, ומרוב הכאבים והדם שהיה יוצא לו והאיסורים, הוא היה זועק עד ללב ים, ימיים היו שומעים אותו, את הצעקות שלו. הגמרא אומרת, איסורי תופת קשים ביותר בעולם, רבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא. ושהסייס היה הולך להאכיל את הסוסים, אז הם צועלים. יש את הצהלה של הסוס.
3,000 סוסים צועלים, והצעקה של רבנו הקדוש עולה על כל 3,000 סוסים. ועוד שנה, אבל יום כיפור, תמחול ותסלח, תסלח ותמחול, לא מוכלים, תמחול ותסלח, תסלח ותמחול, איי איי איי, צריך לבכות על זה הרבה. כמה צריך לבכות על זה הרבה, על הגמרא הזאת, על זה אדם סובל. למה את סובלת? כי עדיין את לא עשית תשובה באמת. למה אתה סובל? כי לא עשית תשובה באמת, אח שלי היקר. ואתה יודע מה אתה צריך לתקן, ואת יודעת מה את צריכה לתקן. יודע צדיק נפש באמתו, כל אחד יודע בתוך תוכו איפה הוא צריך לעזוב את החטאים, מה הוא צריך לתקן. והוא ממשיך עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. איפה האישה הצדיק? איפה הילדים? איפה הפרנסה? איפה הבריאות? איפה התשובה שלהם? איפה התורה? למה לא נפתח לך? למה אתה עדיין לא מתענג על הלימוד שכל רגע פנוי אתה רץ ללימוד? למה אתה לא חי? למה אתה לא חי בתורה הקדושה? למה? למה אתה מחפש שטויות וכל הם המתקים וכל הם סטלות ונשים ופייסבוק וסרטים? למה אתה עוד לא חי בתורה? למה אתה בקליפה? היא הקליפה. למה את לא חיה בצניעות? למה את לא חיה בתפילה מחוברת לשם עם הנרות? עם השמן זית לצדיקים, עם התפילות, עם הצניעות, עם היופי, עם החן הצנוע הזה, הצניעות היפה בעולם. למה את עדיין לא שם? למה אדם הוא לא שם? אתם יודעים למה? כי עדיין הוא לא עזב את השרץ. טובל ושרץ בידו לא עולה לו תפילה. ראית האדם טובל במקווה ומחזיק אכבר מת? אכבר מת ביד וטובל. יתבול 1,000 תפילות, יעלה לו? שחרר אחד, תעשה אחד, שלום ביי. נעים מאוד, אתה טהור. שחרר אבל אח שלי, שחרר את האינסטגרם ימלשים. שחררי את הידידים כפרה. די עם הידידים האלה, את לא מבינה למה תקועה? שחררי את הידידים האלו, די. נכשלת, מכשילה, צוחקת, לא, אבל זה רק לטלפון, כבוד הרב. מישהי צנועה עמדה לידי בעלת תשובה, רצתה להראות לי איזה משהו. התכתבות שלה עם מישהו של שידור וכו', אני רואה איך הוא מדבר איתה, הייתי בשוק. הייתי בשוק, תוך כדי רוצה להראות לי משהו, אבל בלי כוונה ראיתי עוד דברים. אמרתי לה, רבנית, למה הוא מדבר איתך ככה? למה כל כך זול? תראי איזה צדיקה, תראי איזה צנועת. למה את מגיעה איתו לשיחות כאלו? והוא רחום, מחפר רבון, כל אחת תעשה תשובה, כל אחת תפנים בדרגה שלה, במקום שלה. איך שלא יהיה אדם מחזיק את השרץ, טובל, לא יעלה לו תפילה לעולם. אח שלי היקר, עשית תשובה, תעשה תשובה באמת. תעשה תשובה באמת, אחי היקר. תעזוב את החטאים, כי לא יעזור לך יום כיפור. לא יעזור לך שופרות, ליאל. תגיד להם, ליאל, איפה ראינו, איזה חדרים היינו, איי איי איי, איזה מפחיד. איך שפתחתי את הדלת, ליאל ראה אותה, נהיה ככה. הוא אומר לי, וואי הרב, כאילו, שהיא לא תשמע, שהיא לא תיפול ברוחה. שהיא לא תרגיש את המצב שלה. איך שנכנסתי, אמרתי לה, את חזקה. את תחי, הכל יהיה בסדר. יהיה לך רפואה שלמה, השם יהרוג את המחלה, המחלה מתה, את בריאה, תהי חזקה. ומי שרואה אותה, אתה רק רואה אותה, אתה נהיה חולה. כל זה הפלות, כל זה זרע לבטלה, כל זה חילולי שבת, כל זה לשון הרע, כל זה שנאה, כל זה תחרות, כל זה מחלוקת, כל זה זה הפריצות, כל זה זה אינסטגרם, זה פייסבוק, זה טיק טוק, זה כל הזבל של האינטרנט, כל זה זה התאומה, זה הרשת של השטן, כל זה הסתרה אחרא, אחים יקרים. וכשאדם הולך וזורם עם זה בסוף מידת הדין פוגעת, זה קשה לצאת משם מ-4 שנים במחלקה של מחלקת סרטן, במקום הכי קשה, עשו לה ניתוח מוח עצם, השתילו לה לא עלינו לא עליכם, והוא רחום מחפר עוון. מידת הדין קשה, שאדם עושה עבירות, זה מצטבר ומצטבר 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 ומצטבר, ושבא איזה צרה, קשה לצאת משם. צריך הרבה אברכים שיבכו, הרבה אברכים שיתנו, צריך הרבה לבכות, צריך הרבה להתענוע, צריך הרבה תשובה, צריך לעזוב את החטא, קשה לצאת משם מלא תאוות. זה קשה, אחים יקרים, צריך לחזור בתשובה.
רבי יהודה הנשיא סובל איסורים, סטס. כמה איסורים, כמה שנים, סטס? 13, שייך, אתה שומע טוב. 13 שנים, אבל הוא עשה תשובה. הוא לא עשה תשובה. רבי יהודה הנשיא לא ידע על מה לעשות תשובה. הוא לא זכר את העגל הזה, הוא לא ידע שמשמיים דנו אותו על זה. ורבי יהודה הנשיא תוקע בשופר, הוא יודע את השורש של הקבלה בתקיעות של השופר. את הכוונות של כל היו"ד כו"ד כאלוקים, והקה את כל השילובים, את כל הצירופים של השמות הקודש, והוא תוקע. תקיעה אחת של רבנו הקדוש, זה כמו תקיעה של כל עם ישראל. אין מי היה רבנו הקדוש. השתבח הבורא רבי יהודה הנשיא. לא הוריד את ידו מתחת למותניים מהקדושה שהייתה בו. איזה צדיק יסוד עולם היה. עוד שנה, סטס, עוד שנה. עוד שנה. למה לא מוכנים לו? אבל עוד הפעם כיפור. והוא מתענה, סטס, ועוד הפעם כיפור. והוא מתענה בתפילות. ויהוד ג' מידות רחמים, ויעבור, הכל. למה לא מוכנים? למה לא מוכנים לרבנו הקדוש? אבל שמרתי את יום הכיפורים, הרב. כי לא שינית את המעשה. תשמעו טוב, אחים יקרים, תשמעו טוב. הגמרא אומרת, יום אחד המנקה שם, המשרתת, הייתה מנקה מהמחסן, מנקה את המחסן. והיא הייתה מטאטה, והיו שם איזה קן של עכברים, קטנים כאלו, כאלו קטנים. והיא הייתה מטאטה אותם, והיו מתגלגלים ונכבטים בכותלי הקירות. ורבנו הקדוש מסתכל, הוא אומר לה, למה? מה את עושה? טוב אדוני לכל! ורחמיו על כל מעשיו. אומרת הגמרא, באותו רגע נגמרו האיסורים. באותו רגע הוא תיקן את מעשה העגל. זיל, כי לכך נוצרת. באותו רגע הוא עשה תשובה ותיקן את המידה הזאת שהייתה צריכה להתקן בעולמות העליונים. אחים יקרים, אם אדם לא יפסיק עם עוון פגם הברית, עם הזרע לבטלה הזה, זה יסוף לו את הנשמה. אחי היקר, זה יסוף את הנשמה. אם לא תפסיק עם האינסטגרם הזה, אתה תאבד את העולם הבא. זה גמרא ארוכה, שלא תחשבו אני אומר פה דברים ככה מהשרבול. גמרא בברכות, סמך סמך א', אמר רבי יוחנן. זה כל זה, שתי דפים הגמרא מסתעפת שם בכל העניין של הפריצות. הגמרא אומרת, כל המסתכל, כל ההולך אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. אין לו חלק לעולם הבא, בלי חולק, זה גמרא. הלכה למשה מסיני, כל העובר אחרי אישה בנהר, סטס. כל העובר אחרי אישה בנהר, אין לו חלק לעולם הבא. למה? בנהר. שואל סטס, איפה בנהר? בנהר. מה יש בנהר? היא מרימה את החצאית. רואים לה את השוקיים, את הרגליים. היום כל הרחוב שלנו זה נהר, אחים יקרים. אם אדם לא ישמור את העיניים, והוא רחום מכפר עוון. הרחוב שלנו זה עץ הדעת, אחי היקר, ולכן אתה צריך להיות עם הרבה דעת. אתה מבין, צדיק? צריך חוכמה מן הדעת. צריך לשרוף את האינסטגרם, אח שלי. דבר ראשון, נפץ את הטלפון המלשין הזה. אתה מבין את המטען הזה. כל היום נשים, כל היום זה, הכל דרך נשים, הכל דרך פריצות. אתה רואה עמודים, איבוד זמן, החיים של האדם תקועים, איבוד זמן, ים של איבוד זמן, שורף את החיים, לילות. לילות, תגיד לו, בוא תלמד תורה, ישר נרדם. רואה איזה סרט, איזה ון דם, תראה אותו, כולו נמרח. רואה את הרבנית שמה, רוקדת. שמה שיר, עושה תנועות, ריקודים, לא יודע, כל מיני, והוא רחום. מישהו אמר לי, הרב, הטיק טוק זה גיהינם, זה כף הקלע בעולם הזה. אמרתי לו, למה, מה זה טיק טוק? אני לא יודע מה זה טיק טוק. אמר לי, הרב, זה דקה שמעלים, אישה מעלה דברים לא צנועים, היא רוקדת בפריצות, וכל מי שרואה את זה, היא משחיתה אותו. עכשיו, בוא תניח תפילין, ימלשין. ואז בוא תראה איזה שאלות של חנוכה בפסח. איך אני יכול להניח תפילין? איך אני יכול להניח תפילין אם יש לי הרהורים, הרב? למה יש לך הרהורים ככה וככה? למה יש לך הרהורים כאתה צדיק? יש לך טיק טוק ככה וככה.
אתה נכנס לאינסטגרם, אתה רואה נשים נשואות עם תחתונים מחילה מגבותכם והורחו מחפר אבון, אישה נשואה, אתה יודע מה זה? קח את הפתח שלי, את הפה טוב של הקירות גבס שמגיע עד לגולגולת, למוח, לעצם, תחתוך את הפנים, זה יותר קל מלראות נשים נשואות או נשים שהן גם לא נשואות. באישה נשואה נכנעת מכל החיים, מכל הענפים של עץ החיים. מגדיל, עושה זומים גם, רואה אותה יותר טוב. מה הנה שם? קבר, יום אחד בקבר, יום אחד בקבר, יומיים בקבר, אתה לא יכול לעמוד שם. האישה הכי יפה בעולם. בבוקר, היא לא רוצה לדבר, אש. כל דבריי כאש. חייבת צחצח שיניים. כמה כולה צהוב, כולה. בלי האיפור, בלי הזה, בלי החרטה. מישהו אמר לי, יצאתי לשידוך הרב, לא האמנתי מה שראיתי, מישהי אחרת לגמרי הרב. בפרופילי משהו, משהו אחר הרב, ברחתי. אמרתי, סליחה, איזה כתובת זה, איזה מספר. סליחה, הוא בא ראה משהו אחר לגמרי. גם מעלות תמונות שזה לא הם בכלל. עושים כל מיני, זה, יש כל מיני תכונות, כל מיני אפליקציות. מסדרים את הגבות, מסדרים את האף, מסדרים את הזה, מסדרים זה, אתה בא, אתה רואה משהו אחר לגמרי. עבודה בעיניים, איזה שידוך. זה היא דיברה איתי, וואי וואי, שמה ישראל. תבין, הכל היום זה שקר אחד גדול. והוא רחום מחפר אבון. בוטי העיניים שלנו, הנשמה שלנו, אחים יקרים. צא לשמור את הברית, מי שאמר לי, הרב, אתה יודע איך קשה לי לשמור את הברית? אמרתי לו, אם אני אראה את מה שאתה רואה, גם לי יהיה קשה. מה אתה רוצה לה? מה אתה, מה אנחנו במפלדה? לא הבנתי. אתה בשר בדם, חומר מלא תאבות, אם לא תעשה קווים וגבולות, אתה תשרף. תשרף, אתה פוגם בעיניים, אז קשה לך. אני לא פוגם בעיניים, אז קל לי, כיף לי. תענוג, זה גאולה. תענוג. איזה כיף זה להיות כבר במקום הזה. שנשים עוברות ופריצות ולא יודע מה וכולי, אני לא שם בכלל. לא שם, זה לא אני, לא, לא שם, לא שם. שיביתי אדוני לנגדי תמיד. זה עבודה, זה קשה, אני מסכים. אבל לשלם בכסף על טלפון, לשלם בכסף אחי היקר, להשחית על שמה שלך. לא מספיק המלחמה ברחובות, אתה עוד קונה לך אייפון. יושב כל הלילה, נכנס סרטים, פייסבוק בזה, כותב, נכנס שם, נכנס שם. איך אמרה איזו ילדה, החברה שלה, ילדה בת 10. אומרת לחברה שלה, תעשי סמך קוף סמך. אם האבא נותן לילדה שלו אייפון. היא אומרת לחברה שלה, תעשי סמך קוף סמך. תראי מה יעלה לך. ילדה בת 10.5. הורים משחיתים את הילדים שלהם. הרב עובדיה קמה בכה על זה ואמר, איי, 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 מה זה המדרש תנחומה הזה, איי, איי, כמה הוא בכה, הרב עובדיה, אני ראיתי אותו בעיניים שלי. אני ראיתי את מרן בעיניים שלי בוכה, כל מי שראה אותו בכה. כמה הוא בכה, מדרש תנחומה, גדול המחטיאו יותר מהאורגו. גדול המחטיאו יותר מהאורגו, אחים יקרים, האדם, אבא שקונה לילדים שלו אייפון, הוא רוצח אותם. והם ירצחו אותו שהוא יהיה בקבר. אתם מתארים לעצמכם, בואו נתאר מצב רגע. אני קברן. בעבר שלי, במקצוע שלי, הייתי קברן שנים. הייתי קובר כל יום 4-5 גופות. ובואו נצייר מצב של אבא שהשאיר ילדים בעולם הזה שהם לא הולכים בצניעות ובקדושה וטהרה, והוא מת. הוא שוכב בקבר, והוא רואה את האמת, כי עכשיו הוא רואה את האמת. והוא רואה את הילדה שלו יוצאת עם חברים, מבלה, חוזרת, אבא שלה מת. היא אוהבת אותו. היא לא בכוונה, אבל זה מה שהוא הראה לה. זה מה שהוא נתן לה. אתם יודעים מה קורה לו בקבר? תנסו רגע להבין, אבא שרואה את הבת שלו הולכת ונכשלת בעבירות קשות, והוא רואה את האמת, והוא שוכב בקבר, והוא רואה את הכל. אבא רואה את הכל, המת יודע. הוא רואה את הבת שלו מה שהיא עושה, הוא רואה את האמת, והוא בקבר, הוא לא יכול להגיד לה כלום. בא לו לצרוח, צרחה מסוף העולם ועד סופו, בא לו למות 1,000 מיטות באותו רגע. חשבתי על זה, מה זה להיות בקבר? לשכב בקבר, והילדים של האמא או של האבא לא הולכים בדרך השם. איזה מוות. כשהם רואים את האמת והילדים שלהם הולכים בדרך לא דרך. והם בקבר, בבור, מחוסים, עם מצבה. פה נתמן פלוני בן פלוני. אה, השתבח שמו בורא עולם, איזה צער.
אז השאלה הראשונה שעולה, אבל הרב, אם חזרנו באמצע החיים בתשובה, ועכשיו הילדים גדולים, אז לא שמהתחלה הרב, באמצע החיים עשינו תשובה, אז אני אומר להם, עכשיו תעשו עד איפה שאתכם אגב, תעשו מסירות נפש להציל את הילדים. מי שגר במקום חילוני חייב שהילדים שלו ימותו. בתי אבות. הוסיף עוד מילה, בתי אבות. חייב, הם לא יחיו לעולם. אחים יקרים, אני גדלתי בקריות, אתם יודעים מה זה הקריות? קריית ים. זה על הים. כמו באילת, אבל בקריות. אני יורד מהבית, אני סופר 20 צעדים, איפה שאני הייתי גר, מהבלוק, 20 צעדים אני בחול של הים. עוד 20 צעדים אני במים. עוד 20 צעדים אני כבר איבדתי עולם הבא. אני עזבתי את הבית, היה לי שם בית, עזבתי את הבית, כי היום למה אני אומר לכם את זה? קשה אליי איזה מישהו, אומר לי הרב, מה אני אעזוב את הבית? אמרתי לו, הבית שלך, אומר לי לא, בסחירות. אז מה אתה רוצה? במקום תשלם שם, תשלם במקום קדוש, הילדים שלך יראו קדושה. כשאשתך תראה כיסוי ראש, יהיה לה קל לשים כיסוי ראש. הוא מתווכח איתי למה היא הולכת עם חצאיות קצרות, ולמה היא הולכת עם שיער כזה, עושה פנים וציפורניים וזה, עושה רעש, כולה וואו, כולה צועקת, יוצאת ברחוב, כל מי שרואה אותה מסתכל עליה, אישה נשואה. הולכת כמו ילדה בת 16. איזה עקבים. רואים לה את הרגליים, מכילה מגבותכם. אישה נשואה, אחים יקרים. אמרתי לו, בטח, אם אתה גר באיזה מקום שכולם סביב התאבות, אז מה אתה רוצה? אתה יושב בכולל, מתנפח בתורה, ויראת שמיים, במרכאות, והיא מתנפחת מכל הזבל שהיא רואה בחוץ. מה אתה רוצה? אתה יודע מה זה השכונה? עזבתי את קריית ים ועברתי לגור בירושלים. חייב שזה יהיה מקום קדוש. ולאן עזבתי? לדירת איקס. אתם יודעים מה זה איקס? כמו השירותים שלכם בבית, מכילה מגבותכם. איקס קטן, חדר קטן, אני מבטיח לכם. שהיה אפשר לשים מזרון ועוד משהו קטן, את הציידנית ואני בדלת. איך אני איתכם? אמיתי, בורא עולם גלו בידו לפניו יתברך. והייתה לי המגזית, איתה הייתי עושה חביתה בבית, מגזית קטנה, והיה לי ציידנית, זה היה המקרר שלי. כי לא היה לי כסף, הייתי כל היום בכולל, ולא רציתי לבקש מכל מיני אנשים, ולא רציתי לחזור לעולם ההוא, שאני יכול להסתדר ולהביא כסף ככה, הכי קל בעולם. להביא מיליונים, כמו שידעתי להביא בחיים שלי בסיבוב ההוא, באמסטרדם ובגרמניה, במרוקו, בולגריה, מיאמי, לוס אנג'לס, מקסיקו, בכל העולם איפה שהייתי. אבל רציתי תורה, רציתי תשובה, אח שלי, זהו. רציתי את בורא עולם אמיתי, לא רוצה כלום, רוצה תשובה שלמה, רוצה לנקות הנשמה, רוצה להתאר, רוצה להיות בן של מלך, רוצה להיות בן תורה אמיתי, רוצה להיות תמיד חכם, רוצה לדעת התורה, רוצה לדעת מה בורא עולם רוצה ממני. רוצה לדעת את דבר השם, זו הלכה. ורוצה שהאישה תהיה צנועה. ורוצה שהילדים יהיו בתלמודי תורה. שילד יגדל, הוא יוצא את בורא עולם, לא אייפונים. לא ים, ולא בטסו, ולא סמים, ולא קריסטל, ולא סאטלות. לא יקפוץ עם המסיבות ויהיה לי מושפע בדערים. אלה זה לקות וילך לי בהם מתנדנד. לא צריך כל הפוזה הזאת. יאללה, סע, סע, ים אנשים, יא אדביה. סע. סע הרבה כמוך באגפים עושים כביסה, סע יא מלשין. סע, מי הפוזות האלה? סע נשמה. פרסה, תעריף, סיגריות, תופס את הפלאפון, כולו מתנפח. לך יא ככה וככה, חור אחד אני אשים אותך אצל בורא עולם, לך. מי אתה בכלל? כל אחד חושב את עצמו לא יודע מה. מי אתה היה טיפה סרוכה? נכנס בכניסה שתיים בלילה, מסתכל כמו איזה ילדה. ממי אתה מפחד? היי, יא ככה וככה. הופעה של זה, תראו אותו כולו. נכנס לכניסה, מסתכל, מדליק את האור, יורד עליי, המלשין. יאי, תביעה, אז למה כל המשחקים האלה? תהיה, תתיישר. לא יודעים, יש בחורים כבר לא יודעים איך ללכת, מרוב הפוזה של הגאווה. אתה תפוס, יאללה, מה קרה? תהיה אתה צדי, תהיה בן תורה, יצא מהדמיונות. תהיה משהו לבני בורא עולם, כי הכבוד והגאווה זה שנאת אדוני כל גבלב. מי שיש בו גאווה ראוי לגדע אותו כמו עץ אשרה. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? גמרא בחגיגת דפי. אמר רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס, תלמידו של רבן יוחנן בן זכאי, ששבוע שעבר היינו על הציון שלו כל הלילה, בדבריה, הרמב״ם הקדוש. רבי אליעזר הגדול אומר, כל מי שיש בו גאווה, מתנשא, אין לו הגאווה.
שהם רואים אותם רחבים ובדערים, ואני ואח שלי ואח שלי, אח שלו ואח שלו, אה? איזה פצצות הם מקבלים, איזה איסורים הם עוברים, וואי וואי. נהייתי 10 שנים בבתי סוהר. ברוך השם נתפסתי על דברי תורה, הצלתי הרבה בנות. למעלה מ-90 בנות מכפרים. אתה יודע מה זה להביא בת ישראל מכפר? להוציא בת של מלך מלכי המלכים מכפר, להביא אותה, לחתן אותה, לבנות בית. הרי זה בסופו של דבר, זה מה שיוצא בסופו של דבר. אם לא יתקוע עם הערבים, מוצאים אותה, מתעללים בה, מה לא? ולפעמים גם רוצחים אותה, שמשמור ויציל. אני התפסתי על דברי תורה. אלה כל אחד עם תיק, ההוא עם 5 קילו זה, וזה, והוא עם דירה של הידרו, והוא עם 5 גרם קריסטל, והוא עשה שוד, והוא עשה זה, והוא עשה זה. איזה פצצות הם מקבלים שם, איזה איסורים. הרי אדם נופל בצוהר, הוא נופל מלא תאבות. יש לו חברה בחוץ, יש לו בילויים, כספים, כל התאבות שהוא מלא לעצמו, פתאום לוקחים לו את הכל. שמים אותו בחדר, סוגרים אותו. קורא לו, השתבח הבורא. זהו, רצחת אותו. איזה שבירת כלים זאת. הם עוברים איסורים מאוד קשים. וזה הגאווה. אמר רבי אליעזר בן הורקנוס, אדם שיש בו גאווה הוא כמו מלווה בריבית. הקיצו ורננו שוכני עפר. ליאל, הקיצו ורננו שוכני עפר. מה הקשר, ליאל? מי יקום בתחיית המתים, ליאל? הקיצו ורננו, מי יקיץ וירנן? שוכני עפר, מי שיש בו את מידת הענבה. מה, כל אלה שיש להם גאווה לא קמים בתחיית המתים. אני מדבר על גאווה יוצאת קצת מגדרה, אתם מבינים? גאווה של סוס, תן לה, זאת, חיים בסרט. כל הלו בא לו. מלשין, יא את ביה. האגפים עושים ביסות, יוצאים בחוץ, עושים הלו בא לו. תהיה גברי, גם עד הסוף פחות תהיה גברי. השתבח הבורא בכל העולמות. אז הקיצו ורננו שוכני עפר, אומר רבי אליעזר הגדול, מי שמלא גאווה, לא קם בתחיית המתים. לא קם בתחיית המתים, אתם יודעים איזה איסורים אלו. שאבא שלך קם, אמא שלך קם, האחים שלך קמו, אתה לא קם. אבל אני לא הייתי מלווה בריבית. אבל אתה היית מסריח בגאווה. התנסית על הבריאות, לשון הרע, כללות, סמא החיים האלה. סמו החיים, אתה יודע מה זה הדין לעולם הבא? באמת היית אומר סמו החיים האלה, אה? שהביאו אותך לחיים האלה. אדם יהיה מידת הענבה, יכבד את כולם, אוהב את כולם. לא יחשוב שהוא איזה מה אני, מי אני, כי אתה טיפה סרוכה היום פה מחר בבור. מחוסה, נגמר. אחלה גנגסטרים בבתי גברות. אחלה גנגסטרים לא יצאו מבית הסוהר לעולם. יוצאים בסקיות, מהבית סוהר לבור. אחלה גנגסטרים. אז איזה חיים אלה? למה? זה הגאווה, זה הכבוד, זה הגזל, זה הלוואות בריבית. זה כל הבטים, אח שלו, מאח שלו, אה? אה, מקושר עם ההוא ומקושר עם ההוא. מי צריך את הקשרים האלה של כל העם במדינה האלו? אה, הוא חושב שהוא איזה מנדה אמר, יש לו את הוואטסאפ של ההוא והוואטסאפ של ההוא. נשימה, בוא, שנייה, אני מביא לך אותו. עשה אותך גבר? אתה בחור טוב, אתה מחלל שבת, אין לך חלק לעולם הבא. אתה בועל נידות, אין לך חלק לעולם הבא. שופך כל המזר על בטלה. רביטים, הלוואות ברביט. הולך מצייר אנשים, דופקים להם בדלתות, שורפים להם דלתות, זורקים להם רימונים לבית. דבר פה איזה מאמר מוסגר קצת לכל השפעת. תן להם איזה 5 דקות, מגיע לשפעת גם 5 דקות. מסכנים, שמישהו ידבר אליהם, מה לעשות? שומעים דרשות, הם חושבים שהם צדיקים, בגלל שהם נותנים צדקות. את בורא עולם לא קונים בכסף. את בורא עולם לא תקנה בכסף, אח שלי היקר. אתה תניח תפילין כמו גבר, אתה תשמור שבת כמו גבר, אתה תכבד את כולם כמו גבר, אתה תרחם על הבריות כמו גבר, אתה תעשה טוב כמו גבר, תשמור את הברית כמו גבר. בדיוק, אין לאן ללכת, תתגדל ותתגדל שמר הבא, שבאמת רוצה את החיים. אני רוצה לסיים בסייעתא דשמיא, רק לא נשכח את רבנו הקדוש, תזכרו לעולם. סטס, הבנת את העניין? עד שרבנו הקדוש לא עשה תשובה ולא תיקן את הדבר, הוא סבל 13 שנים, לא עזר לו כיפור, לא עזר לו אלול, לא סליחות, לא תיקוני חצות, לא צדקות, כלום. עד שהוא לא תיקן את הדבר שהוא צריך, לא עזר כלום. חייב לתקן. חייב לתקן, אחים יקרים, תזכרו את הדבר הזה.
קשר על איזה בחור, אומר לי הרב, מרצליה, אומר לי הרב, תשמעו משהו מדהים. אומר לי הרב, הוא בקשר עם מישהי, שהיא חיה עם מישהו 18 שנים, יש להם ילדים, היא לא נשואה לו. הוא שואל אותי אם הוא ילך איתה, אם היא נקראת אשת איש. איזה קומבינה. הם בקשר, הם ביחד. אבל היא לא נשואה. תכלס, אין לה טבעת, אין לה כתובה, אבל היא חיה איתו 18 שנים, יש להם 6 ילדים. ידועה בציבור. אמן. עוז בקדושה, צדיק. שריך. שבגזור עליך אישה טובה, אמן. ואני עם שכרים, אני המועל, אמן. הוא שואל אותי אם זה אשת איש. אמרתי לו, אח שלי, אתה פלפל, איפה אתה יורד? לקפה כלא או לגיהינם? איזה גלגול הרב, בים או בלב מדבר? במה אני מתגלגל? אמרתי לו, תמיד את השאלה שלך? אשת איש או שהיא לא אשת איש? אמרתי לו, בחורה חיה עם גבר 18 שנים, יש להם 6 ילדים. מה השאלה? אמרתי לו, אחי היקר, תקשיב טוב מה אני אומר לך, ואלו המילים, והוא צופה בי עכשיו. אמרתי לו, אחי היקר, תזכור טוב, היא מלאה דינים. אתה יודע מה זה דינים? אישה שבוגדת בבעלה, והוא נקרא בעלה. בעניין הזה הוא נקרא בעלה. כי רואים אותם מתייחדים ביחד, והם ביחד, ויש להם ילדים, וההתייחדות שלהם זה לא סתם התייחדות. זה לשם אישות וזוגיות וכו' וכו', ויש בזה הרבה הרבה דינים בהלכה. אמרתי לו, תקשיב טוב, היא מלאה בדינים. והיא תביא עליך דינים מאוד קשים, תעזוב אותה, תברח ממנה. אומר לי הרב, עוד דבר קטן, לפני כמה ימים קרתו לה שד אחד. דד. וככה היא שולחת לו תמונות בוואטסאפ. עם דד אחד והיא שולחת לו תמונות עדיין. יצר הרע עדיין. אתה מבין? אשטש. אמרתי לו, תחסום אותה מהר לפני שיורידו לך גם את הדד השני אתה. תחסום מהר שלא יורידו לך את הדד. אמרתי לך, הם מלאה דינים. הורידו לה את הדד, אתה מבין מה זה? מצאו לה את המחלה, מהר קרתו לה שד אחד. אמרתי לו, אתה מבין מה קורה פה? היא מלאה דינים, זה פצצת דינים. אתה תבוא איתה, אתה תיגע הבית, תשפוך עליך את כל הדינים. וזה כל מי שבקשר עם בחורות, ומאמי וכפרה, ואח שלי, ואינסטגרם, וטיק טוקים. השם, אם לא יתקתק אותך, היה ככה וככה, אח שלי היקר. תזכור טוב, אם לא תיקח את עצמך בידיים, אז הדינים יבואו על הראש שלך, חס ושלום. לכן בסייעת הדשמה תזכרו את רבנו הקדוש, עד שלא שינה מעשה, אחים יקרים, בחורה שלא שמה גרביון. היא לא משנה את זה, היא יוצאת ככה עם הרגליים חשופות, חצאיות קצרות. היא לא משנה את המעשה. היא שמה לק על הציפורניים ברגליים, היא שמה טבעות וצמידים ברגליים. מה את רוצה? לא הבנתי. מה את רוצה? הכפר על הצורה שלך, יש לך בעל, מה את רוצה? תגידי לי. מה את רוצה? עוד בעל? מה את רוצה? להביא על עצמך דינים ואסונות וצרות? לא טוב. שימי גרביות שלא יראו לך את הרגליים, את נשואה. וגם אם את לא נשואה, רבה ככה עבד. מדין תורה. כל שכן אשת איש. את גם לא שמה גרביון, גם חצאיות קצרות, גם צובעת הציפורניים, גם שמה תכשיטים על הרגליים. והוא החומר חפר אבון, אז מה את רוצה, רבנית? אחר כך היא בוכה, ולמה צרות, ולמה בעיות? די, נשמה, רבנו הקדוש לא עזר לו 13 ימי כיפור, 13 אלול, 13 שנים של סליחות, של שופרות, של יום כיפור, לא עזר לו. מה יעזור לך? תשני מעשה, תזכי לגאולה, שימי גרביון. תראי איזה יפה, איזה הצילות, איזה יפה, תראי איך יעריכו אותך. שימי כיסוי ראש, את נשואה, בן אדם, תכסי את השיער, בת של מלך, תהי כמו מלכה. אז עד שהיא מכסה, היא שמה איזה סרט, שמה מפה סרט, כל השיער בחוץ, בקיצור. שמה איזה סרט, אומרת לעצמה, הנה יש לי כיסוי ראש. הרב, זה בסדר או לא בסדר? יאללה, כפרה על הצורה שלך, מספיק. שימי כבר כיסוי ראש, תתקדמי, תחזרי בתשובה שלמה, תזכי במצוות שבורא עולם נתן לך, זה הלבוש הרוחני שלך לעולם הבא. עם זה התחי לעולם הבא, שמשמור עליכם. עם זה בעלך יהיה מוגן, עם זה הילדים שלך מוגנים. מה זה צניעות של אישה בבית? היא מצילה את כל הבית, כל המרכבה. שימי כיסוי ראש כמו שצריך. שימי גרביון כמו שצריך. חצאיות כמו שצריך. שלא יהיו צמודות. תיזהרי לו לרוץ ברחובות. היא רצה לאוטובוס. כפרה.
עדיף לאבד את האוטובוס ולא את העולם הבא. בוטח עכשיו מישהו יראה את זה, יגיד הרב, וואלה אתה מחמיר, הרב. הלאה הרב, אתה יותר מדי פנאטי, הרב. בוא נעקם את התורה, הרב. בוא נעקם את המצוות, בוא נעקם את גיהנם. וואלה, איזה דיבורים, הרב. כואב, האמת כואבת, יא מלשין. היה ככה וככה. האמת כואבת לך, צדיקה. את רוצה לשמוע את הרב השני שמלטף אותך, להגיד לך כמה צדיקה, ואת לא צדיקה, ואת חס ושלום, לא תרשי את מה שאת צריכה לרשת? אמר לי מישהו, אומר לי הרב, שמעתי רבנים בדרשות, חשבתי שאני צדיק. השם עדי בשמיים, אני שומע אותך כל יום ואני בוכה הרב. אני בוכה שהבנתי איפה אני מונח. חשבתי שאני צדיק. כי כל הזמן שמעתי, איזה צדיק אתה. שם אוהב אותך. אל תפחד לעולם הבא. שם אוהב אותנו, לא יענישו אותך, אתה צדיק. ואני חותם 1,000 חתימות שאין לך עולם הבא. 1,000 חתימות שאין לך עולם הבא. מה לעשות? אתה לא רוצה לשמוע אותי? אל תשמע אותי, אחי יקר. תשמע את הרב שילטף אותך, ואולי אתה תרד עם הרב הזה גם לגיהנם, גם הרב הזה ירד איתך לגיהנם. למה? כי הרב לא אומר את האמת. אתה בא לדרשה? זה לא, זה היכל התרבות, לא לרב על הכיפה, כאן אין לשמוע אותך. אתה לא בהיכל התרבות, אח שלי היקר. באת לדרשה, באת לקבל תוכחה. זה מוסר, זה אמת. באת לשמוע את האמת, קח אותה איתך, ולך תתמודד איתה. זהו, נקודה. חפש שילטפו אותך, יגידו לך שאתה צדיק. זה שקר אחד גדול. שקר אחד גדול, אחי היקר. אבל הרב, אני לא במדרגה הזאת. בסדר, לפחות תדע את האמת. תדע לאן אתה צריך להגיע. תדע את הכיוון. שלא אתה צריך נערי, אתה נוסע לאלת. כי זה משהו אחר לגמרי. לפחות תדע את הכיוון שלך, דעת תורה. שיכנס לך למוח מה זה אבון זרע לבטלה. שיכנס לך למוח מה זה נידה. שיכנס לך למוח מה זה גויה. מה זה חילול שבת. שהאדם יפנים ויוריד את זה ללב, שתבין מה המצב שלך הרוחני באמת, ושלא ישקרו עליך. זה לפחות שאדם ייקח איתו את האמת. כמה תצליח להכין את האמת? הבא להתאר מסיים אותו. הבא להתאר בו עולם איתך צעצעת. אבל קח את האמת איתך, אח שלי יקר. לפחות שתדע את המצב. תתחיל לחזור בתשובה. תתחילי לחזור בתשובה. זה העיקר, אחים יקרים. לא נעים, אני מסכים. לא נעים, מה, לא היה כיף לי עכשיו לתת לכם סיפור מהבן איש חי? משהו לפנים. לא לתת לכם לישון כל הלילה. משהו מהבן איש חי. ללכת איתו עם דמעות עד לבית ולישון ולחשוב עליו שעתיים עד שתירדמו. יש לי סיפורים, אני לומד מהבן איש חי, אני בוכה דמעות. צמרמרות. אולי בשיעור הבא רבי. אל תדאג, עוד נבוא הרבה בעזרת השם. משה חי בן טוב היקר. אבל אח שלי היקר, קח את האמת. קח את האמת, זה קצת כואב, ואולי אפילו הרבה. אבל הרב, זה אמת. האינסטגרם הזה שורף את הנשמה. הפייסבוק הזה יעקור אותך מגן עדן לעולם. זה קשה. אתה רואה שם דברים מאוד קשים, אחי היקר. אין לך חסימה בטלפון. אתה יודע מה זה להגיע לשיעור להפנים? אין לי חסימה בטלפון. אתה יוצא מהשיעור, אתה עושה לו חסימה? אתם יודעים מה זה? זה שווה כמו מיליון שיעורים. כי אדם בא לשיעור, שומע אינסטגרם, נשים נשואות, עושה זום עם מגדיל, הולך מהשיעור, נשאר אותו דבר. תראה אותו בלילה של אותו שיעור, מגדיל, עושה זום עם עוד הפעם. הבורא עולם מסתכל עליו, אומר לו, טיפה סרוחה, איזה תקנה יש לי איתך? איזה תקנה יש לי איתך, תגיד לי. מה אני אעשה איתך שאתה כל כך אוהב נשים נשואות? מה אני אעשה איתך? הרי הזוהר אומר, אדם שיסתכל על אישה נשואה ונהנה בראייתו כאילו היה איתה. קחו את רשבי איתכם, קחו את רשבי, איזה זוהר. הלו, תחמוד אשת רעך. ראית אישה נשואה, נהנית, יופי, יפה, נראה טוב. נהנית? חמדת אותה כאילו היית איתה ועשית את המעשה. אתה צריך תיקון לאשת איש, אחי היקר.
לזור. אנשים מתקשרים אליו, אומרים לי, הרב, שמעתי את הדושה. צריך תיקון או לא? אני אומר לו, בורא עולם יחזק אותך וישפיע לך שפע גדול, תעשה תיקון. אם אין לך, תסמוך על השולחן ערוך בינתיים לבידוי. תסמוך בינתיים על השולחן ערוך, ואל תעשה תיקון כרגע. אבל תדע לך שבעמקי הדין בעולמות העליונים, הזוהר הזה חרב נוקמת, עוד ברית קודש. החרב הזאת היא תעמוד, זה יעקב ממך את העלייה של הנשמה שלך בעולמות העליונים. ודאי שזה קשה, ודאי שזה חמור. אחים יקרים, כל אחד יעשה חשבון נפש עם עצמו. כל אחד יעשה בדק בית, ייקח מחברת, הגיע הזמן למחברת הזאת. איי איי איי, כמה בורא עולם מחכה למחברת הזאת. מתי כבר תהיה לי מחברת של מערה דחושבנה, מתי ליאל? מתי תהיה לי המחברת הזאת? החפץ חיים עליו השלום אומר, חנווני קטן שבקטנים, שמוכר רק חלב וקוטג', זהו! יש לו מחברת. יהודי שכל העולמות עליו, אין לו מחברת. מה עם התפילות שלך? מה עם התפילות שלך? מה עם הברכות שלך? בוכתה. מה זה בוכתה? מה אמרת? מה זה בוכתה? לא, הרב, התחבר לי, המילים התחברו לי. רציתי להגיד, ברוך אתה, יצא לי בוכתה. כף החיים בוכה על זה, מביא את הזוהר, איי איי איי, רבי שמעון בר יוחאי. אדם מברך, תברך לאלוקים, האוכל ייגמר, אשר יצר יעבור. תברך לאלוקים שהברכות האלו יישארו לנצח, נצחים, תזכרו טוב, אחים יקרים. תברך, תפתח את הפה. ברוך אתה אדו, אלו מלך העולם. איזה ניגון קטן, כי אבא אני אוהב אותך. הברכות האלו יעלו כתר לפני כיסא כבודיך. ואם זה בוכתה, זה לא יתקרב אפילו לארמון המלך. איך אדם מברך ברכת המזון, צ'י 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 צ'י. אי, אנלג'יני, היי, דביעה. צ'י צ'י צ'י, תאכל ככה שישי שתיחנק, תאכל גם. חס ושלום, הכוונה תאכל מהר. תראו אותו איך הוא מתעדים, סדר לו את הצלחת, הכוסברה, את הפפריקה, שופך שמן זית, דופק סיבוב שיהיה גם סודר כזה. צ'יפ, סדג, הזה, הזה. לחם נארץ, חצך. מה, מה אמרת לי, אבל שיפ, מה? המוציא לחם מן הארץ. ככה מברכים. ברכת המזון, אתה לא שומע אותו. חצי דקה הוא סיים את הברכה. חצי דקה על השעון. למה? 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 זה יעמוד לך לעולם, למה? אני אומר לכם, אני צועק, אמן, יש אמר, הבא, מברך. אחד מהכוונות שאני מכוון, זה שאני בבור, שאני בקבר. יש לי הזדמנות, אני חי עכשיו. אני יכול לצעוק, אמן, יש מרבה. אני צועק, אמן, יש מרבה, ואחד מהכוונות שאני מכוון, זה שאני בקבר, ואני צועק מהקבר. אני לא יכול לקום לשבח את בורא עולם. יגיע הזמן שימי החושך הם קשים ורעים לנשמה. ואם אדם לא ייקח צדה לדרך באמת, הוא יתייסר איסורים קשים מאוד, לא עלינו, לא עליכם. אז שאתה מברך, תזכור את זה, אתה מברך עכשיו, יום יבוא, אתה תגיע לפני בורא עולם. והשם יחבק אותך, יפרוס עליך סוכת שלמה. ויגיד לך, אני גאה בך. איזה ברכות, כפרה עליק, נחובש. איזה ברכות, כפרה עליך. איי, איי, איזה כוונה. ברוך אתה, אדו. עצור, אל תמהר. לאן אתה בורח? הברכה היא נצח. האוכל זה חיי שעה, הברכה היא נצח. תנגן קצת, שיהיה נעים לשורר לפני חיי העולמים. ברוך אתה אדון, תעצור, אדון הכל היה, הווה ויהיה. אלוקנו, אלוה שלנו תקיף, בעל היכולת, בעל הכוחות כולם, מלך העולם, תמליך את השם על העולם. איזה כיף,
בורא פרי העץ, תכוון על כל העצים בעולם. בורא יסבה בסמים, תכוון על כל הבסמים בעולם. בורא פרי האדמה, תשבח את בורא עולם. אישה סגרו לה את הברז, אין לה מים, בא לה לקפוץ מהחלון. אין לי מים כבר שעה. תראה איך היא נובלת. כמה צריך להודות לשם על כל דבר. שהכל נהיה בדברו, כפר עליך אבא. איזה תענוג השם, שאני עדיין חי בעולם ואני יכול לברך אותך אבא. איזה כיף. יום יבוא נפרוש לאפר, נשכב בבור. אשרי מי שיזכה להתחבק עם התורה, לקחת אותה איתו. לקחת את המצוות איתו לעולם, לנצח. איזה כיף. זה אתה עשיר, אתה מיליארדר, הצדיקה, הצנועה. לא תתביישי לעולם הבא בין האימהות. לא יהיה לך בושה, הצדיקה, הטובה, רחמנית. מתפללת בכוונה, קודם תפילה. שיהיה לי סייעתא דשמיא, לא תחיל מניקיונות. לא יגע בכלום, את מתחילה, עוזרת, זה נלקח, זהו, לא תתפלל לי יותר. יעבור לך כל היום בלי תפילה. לא עושה כלום, אישה, אני נותן לה המלצה, אל תעשי כלום, הבית הפוך, לא יודע מה. אל תעשי כלום. קחי סידור, ברכות השחר, שמה ישראל, עמידה, מה שצריך וידוי, עלינו משבח, כתורת קטן, מה שחטפת, אשרייך. עכשיו תתחילי את היום. איזה סייעתא דשמיא תהיה לך. תפילה בבוקר זה השלמות של האישה. כמה בורא עולם רוצה את זה מהאישה. כמה השם רוצה את התפילה. כמה השם רוצה את עבודת השם שלנו. ירדנו לעולם הזה, אחים יקרים. התכלית היחידה זה התורה והמצוות. זה הכל. תזכרו את זה טוב. רק יצר הרע בלבל, בלבל, הפך את העולם. הפך את העולם. אבל לא לשכוח למה באנו, מה התכלס, לאן אנחנו הולכים. קביה בן מהללל אומר, תסתכל בשלושה דברים. תסתכל, תתבונן. אתה מאין באת, מטיפה סרוחה. לאן אתה הולך, ליאל, לאן אתה הולך? איי, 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 איי. ככה הייתי יושב בבית מדרש והייתי אומר לעצמי, מנחם, מנחם, איי, איי, איי. דה מאין באת, מטיפה סרוחה. היה לידי את הכוס מים, הייתי עושה ככה, מסתכל. תראו, תראו את הטיפה הסרוחה. טיפה סרוחה, תראה מאיפה באנו, הנה לב, כליות, ריאות, עיניים, כבוד. הכל! אפשר להגיד פה עכשיו את האיברים שיש באדם עד שנה הבאה. הכל נמצא בטיפה הזאת. דע מאין באת, מטיפה סרוחה, כל העולם לא יכול לייצר טיפה כזאת. כל המדענים, כל הרפואה, אף אחד לא יכול לייצר טיפה כזאת. מדהים! מה רבו מעשיך, אדוני? כולם בחוכמה עשית, זה עדות! זה ה-DNA של בורא עולם. זה המסתר זיהוי להצביע, הנה השם. כל הרופאים בעולם לא יכולים לייצר טיפת זרע. אתם מבינים מה זה? כל הגאוני עולם. עם כל ההשתכללויות שיש בעולם. אי אפשר. בא אל היהודי, אומר לי, תוכיח שיש בורא לעולם. אמרתי לו, אתה יא מלשיני, יא סמוי. אתה. אתה העדות שיש בורא לעולם. אתה שהעין שלך לא יצא לך בעורף. שהגבה שלך לא יצא לך בגב. אתה העדות שבורא עולם צייר אותך. אתה מטיפה סרוחה. אמר דוד המלך, מבשרי אחזה אלוקה. מהבשר שלי אני אראה את האלוקים. איי, איי, איי. איי, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, דע מאין באת, ולאן אתה הולך? איי, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך, אחי היקר? לאן את הולכת, אחותי היקרה? לאן את הולכת, אמא היקרה? למקום אפר, עם מוות עולה, למקום חשוך. למקום שאי אפשר לחזור ממנו, אי אפשר לתקן יותר, אי אפשר לשמור מצוות, אחים יקרים. אני הולך הרבה לבית גברות, אני עומד ומסתכל על כל המצבות.
אני אומר הבל הבלים, אמר קהלת הבל הבלים, כמה זה אמת, כמה זה אמת, כסף, נשים, סמים, כמה זה אמת. כמה זה אמת שהכל הבל הבלים, הכל שקר אחד גדול. הכל חולף כלא היה, דבר אחד יעמוד לנצח. תזכרו טוב אחים יקרים. רק התורה והמצוות זה יעמוד לנצח. קביה בן מעללל אומר, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירה. דע מאין באת ולאן אתה הולך. וזה לא נגמר, תמשיך צדיק, תמשיך עוד קצת. ולפני מי אתה עתיד ליתן דין וחשבון, איי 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 איי, לפני בורא עולם. שאם עושה לי איסורו איסור עולם, אם מתיתה לי מיתתו מיתת עולם. יש אנשים שלא יזכו לחיי העולם הבא, רק הרבה הרבה איסורים, רחמנא ליצלן. אם היו קצת מתעוררים יותר, אם היו קצת אוספים את עצמם יותר, היו זוכים באמת לתשובה שלמה. אם אדם היה מתאפק לא לעבור את העבירה, לא להיקשן בלשון הרע, לא לקלל, לא לנבל את הפה, לכבד את ההורים, לברך בכוונה, לשמור את הברית, בת ישראל תלך בצניעות, אישה תיזהר בכבוד בעלה, תכבד את בעלה מאוד מאוד, ובעל יכבד את אשתו מאוד מאוד כמובן. אבל אם אישה רוצה באמת להיות כשרה באנשים, תיזהר מאוד בכבוד בעלה, גם אם הוא נראה בעיניה איזה סתם סמרטוט, שהיא תדע בשמיים הוא נחשב למלך בבית. שומע אנשים איך מדברות לבעלים, איך היא מדברת איתו, באיזה סגנון, כאילו היא אבא שלו. אין לך אישה כשרה בנשים, כשרה בנשים, אלא שעושה רצון בעלה. לא שעושה מחלוקות, שעושה נחת רוח בלב של בעלה, זה העולם הבא שלה. מבשלת, מחבסת, בית נקי, ילדים טובים, צנועה. אשרייך לחיי העולם הבא. אבל אם היא חולקת על בעלה, אם היא מקללת את בעלה, איי איי איי, לך לך יא בן של ככה וככה. איך נשים מדברות לבעלים, וואי וואי וואי, הוא רחום ומכפר עוון. אישה תיזהר מאוד, היא מצוות לפני שהיא מחויבת בכבוד אביה. אבא שלה אומר כוסתה, תעשי כוסתה. בעלה אומר תעשי כוסתה, למי הוא נותן? למי נותנת? יאללה, נו, מה לך אומרת? איך קוראים לך שם צדיק? אתה. אתה, אתה. איך השם שלך? לא, לא. כן. איך? נוריאל היקר. בעלה אומר לה, תעשי כוסתה. אבא אומר לה, תעשי כוסתה. למי היא צריכה לתת? לבעלה. אבל אבא שלה, כבד את אריך ואת אמך. איש אמו ואביו תיראו. אמרת טוב, אל תדאג, אל תחזור בעצמך. אמרת טוב, אח שלי היקר. הייתה ברשות אביה, עכשיו ברשות בעלה. מחויבת מן התורה בכבודו. זה מפחיד. כיבוד הורים זה מפחיד, זה אחד הדברים הקשים ביותר בעולם. אישה לא תשאר ולא יעלה על דעתה מה היא צריכה בשמיים לעשות לבעלה. וכמובן בא לאשתו, הכל אור חוזר, שלא יהיה הרב, אתה מפלה את הנשים, מפלה את זה. עכשיו אני רוצה לתת חיזוק לאישה. אני רוצה לחזק את האישה. כשנגיע לחיזוק של הבעל, הבעל חזק וברוך, נגיד גם עליו. כרגע אני תופס את העניין של האישה. רבותיי, כיבוד הורים זו מצווה שחמורה, שבחמורות, אומר הרמב״ם. זה מצווה תעשה מן התורה. למה ניתב לה וערכת הימים? למה ניתב לך וערכת הימים? כיבוד הורים זה אחת המצוות הקשות ביותר בעולם. שאישה מתחתנת, כל הכיבוד הורים שלה עוברים לבעלה. והיא צריכה מאוד לא לזלזל בו. היא צריכה מאוד לכבד אותו. כי אם היא תבוז לו ליד הילדים, גם זה יהיה לה עוד יותר עבירה. היא עושה פרי פירות, מה שנקרא. אחר כך הילדים גם בזים לאבא. תראה איך אמא מדברת לאבא. אז הילדים גם מזלזלים באבא.
ואם הייתה איזה מילה בבית, זה לא המילה של האמא, זה אבא. ועכשיו שהיא מזלזלת באבא, גם המילה של האבא נשברה. אז בעצם היא הרסה גם את הילדים. אישה צריכה לעשות תשובה גדולה מאוד על כבוד בעלה. מאוד מאוד. לדבר אליו יפה, לכבד אותו. לשרת אותו, לדאוג לו, לתת לו, לפנק אותו, להרים אותו. וכמובן הכל במטרה להביא אותו שיהיה עבד השם. שהיא תהיה אשת חיל, יהיה לה עצות של אשת חיל. לא עצות שהיא תביא אותו לכף הקלע. עצות, תניח תפילין, שמור שבת. אני רוצה לשמור את הטהרה כמו שצריך. הילדים שיהיו בתלמודי תורה. כי בחורה שתכבד את בעלה, אישה שתכבד את בעלה, כמובן שהיא גם תהיה מכובדת. אם היא תעשה אותו מלך, מה היא תהיה? אה? אם היא תעשה אותו עבד, מה היא תהיה? שפחה, חזק וברוך. והיא צריכה לדעת, זה דאורייתא. זה מן התורה, היא עושה לו סנדוויץ', היא עושה ברכת המזון. אישה עושה לבעלה סנדוויץ', היא עושה ברכת המזון, היא מצוות עשה מן התורה. מכינה לו קוסטה, היא עכשיו מתפללת תפילת 18. זה אמיתי, זה נפל, כמעט לא מדברים על זה. כל הזמן מדברים על כבוד האישה, כבוד האישה, כבוד האישה, זה גדול, זה ברומו של עולם. מי שלא יכבד את אשתו, לא יהיה לו גם עולם הבא, רחמנא ליצלן. ודאי שזה חמור. אבל מצד האישה לבעלה היא צריכה להיזהר מאוד ולהפנים את הדברים. שבעלה זה המלך שלה. זה הנשמה שלה. וגם אם הוא טועה לפעמים, היא תדון אותו לקו זכות. והיא תתפלל עליו. והיא תביא אותו להיות צדיק. כי הכוח של האישה הוא גדול מאוד בשמיים. והגמרא מביאה מעשה בחסיד. חסיד שהתחתן עם הרשעת נהיה רשע. היא הפכה אותו. מעשה ברשע שהתחתן עם צדיקה ונהיה צדיק חסיד. ללמד אותך שהכוח אצל האישה הוא גדול מאוד מאוד. גדול, הכוח של האישה גדול מאוד להפוך את כל הבית לקדושה וטהרה. וגם מצד שני, לא עלינו לא עליכם והוא רחום מכפר עוון. וכמובן שהאישה היא מלכה והאישה צריך לתת לה ועולם ולפנק ולפרגן ותמיד להגיד דברים טובים ולהיזהר במחלוקות. לא לזרוק מילה לא טובה שלא לפגוע. האישה זה השכינה. דימה של אישה זה קשה מאוד, רחמנא ליצלן. ודאי בכל הכוח. נתתי לכם הרבה יהלומים ולקחתי לעצמי גם. כל מה שדיברתי אליכם, לפני כן דיברתי אליי. גם את עצמי אני מוכיח. שלא תחשבו שאני מושלם. אני לא מושלם. חטאתי לאלוקי השמיים. ואני רוצה תשובה. ואני גם מתעורר מהדיבורים האלו. וזה גם מחזק אותי לעשות תשובה ולהשתנות. וכולנו ביחד נשתנה. כולנו ביחד נקבל קבלות חזקות. נתקרב למלך מלכי המלכים. כי למדנו מרבנו הקדוש רבי יהודה הנשיא, שאם לא נשנה את המעשה, אז השם ישמור ויציל. גם 13 ימי כיפור לא יעזרו לאדם. 13 ימי סליחות לא יעזרו לאדם. 13 שנים, 13 פעמים של סליחות. 13 של ימי כיפור. עד שאדם לא ישנה את המעשים שלו, זה לא יעזור, אחים יקרים. חייבים להשתנות. חייבים לזכות לשנות המעשים, וזה הדבר הגדול ביותר בעולם. זה הדבר הגדול ביותר בעולם. אותו יהודי שסיפרתי לכם שהיה בקשר עם הבחורה, הוא עזב, חסם אותה, מחק אותה, עשה תשובה אמיתית, אומר לי, הרב, אתה לא יודע איך אני מרגיש. אתה לא יודע איזה שמחה יש לי בלב. אמרתי לו, זה אומר מה עשית לבורא עולם בשמיים. כי כשאין נבואה, השמחה היא מדד גדול אם אני באמת או אם אני בשקר. חס ושלום. כשאדם שמח בעבודת השם, זה אומר שהוא באמת. כי יש בת קול פנימית עמוק עמוק בלב. כשאתה עושה עבירה, אתה עצוב, אתה נופל לעצבות. כי זה מה שקורה, הוא לא חזה, מה זה לחזה? הוא לא רואה המזל שלא רואה, הנשמה שלא רואה. יודע צדיק נפש בהמתו, כל אחד מאיתנו יודע מה הוא צריך לתקן. יודע במה להתחזק. ויותר להתחזק בלימוד התורה. להתחזק בתפילה וכוונה. להתחזק בלימוד התורה זה יעזור לנו מאוד, ובעיקר בלימוד ההלכה. בלי נדר שיעור הבא זה יהיה כולו הלכה. תתנו לי יום אחד שיעור להלכה. הרבי. הנה יש פה אישור מאשרים. הלכות שמועות. זה יום צפס וכל
את צריך את סטאס והצוות. זה עליי, לא צריך כלום. אני מגיע, תגידו תאריך, זה עליי. בסדר? לא צריך דלק, לא צריך כלום עליי. מה הרב אומר קדוש? הכל טוב, בעזרת השם. נבוא, ניתן ככה שיעור בהלכה חזק בכל מיני נושאים, כל מיני עניינים, נפתח לכם אופקים. זה חזק, זה חשוב מאוד. זה עיקר הכל. אז יהי רצון מלפניך, אדוני, אלוהינו ולרבותינו, שתשרוף את מלכות הרשעה מן העולם, אמן. אמן. תשרוף את זרע עמלק מן העולם, אמן. אמן. תקע בשופר גדול לחירותנו. אמן. תחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, אמן. ריבונו של עולם ברחמים. לא במיטות משונות, לא במחלות, לא באסונות. תחזנה ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. ובא לציון גואל, ונזכה כולנו לתשובה שלמה, רפואת הנפש והגוף, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים, תורה ויראת שמיים, פרנסה טובה, חוכמה בינה ודעת, הצלחה, שלום בית, זיווגים, זרע של קיימה, ילדים שומרי תורה ומצוות, ירא אלוקים באמת, הבנות צנועות וצדיקות והבנים שומרי עוד ברית קודש, ונזכה כולנו לצניעות, לקדושה, לטהרה, לענווה אמיתית, ואל שדאי יציל אתכם ואותנו ואת כל בית ישראל ממלכות הרשעה, מכל השקר הזה שקוראים לו קורונה, מכל הכיפה האדומה הזאת שקוראים לה קורונה, השם ישרוף את ביל גייטס וחבריו ואת כל כיוצא בהם וכל מי שנותן יד שם, אמן. יפלו תחתנו לעולם, מי שמזרע ישראל, בעולם יגאל אותו משם ויחזיר אותו בתשובה שלמה, אמן. מי שמזרע עמלק, הקדוש ברוך הוא ישליך למצולות ים, אמן. ואל שדאי יזכה את כולנו לתשובה שלמה, לחוכמה בינה ודעת, ללמוד תורה לשמה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, קיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. רגע, לפני צדיק, אל תדאג, אני איתך רבי, אתה אל תדאג. והראינו בתורתך, ודבק ליבנו למצוותיך. שתהיה ברך את דין המוריה, שתחיה אלול, אריה פנחס ודין המוריה, עמרם בן עליזה, לקיים את כל התלמוד תורה, אמן, כן יהי רצון, אמן ואמן. השם ישמרכם, כולם לחיים טובים, אמן. קבלות קטנות בזריזות, כל אחד ייקח איזה בוף מהשיעור, זכינו. בעזרת השם נעשה אחלה צינגלה לחיי העולם הבא לנצח. בעזרת השם יתברך, בכבוד סטאס, אתה הראשון. אתה עומד בחזית, אתה צריך לתת תשובות. סטאס רוצה ברכה לקום בשעה 4, להמשיך, להתמיד, אשריך. מה עושה לי? הוא לומד טניה? איזה חזק, וואי וואי וואי. טניה, טניה של רבי שניאור זלמן מלאדי. בעל הטניה הקדוש. סטאס היקר, מברכים אותך בעזרת השם. כל אור יהודה אוהבים את סטאס. סטאס היקר מאור יהודה. השם ישמרך ויחייך, אמן. בעזרת השם, פרנסה טובה, תצליח בעסקים, תמשיך לתמוך בתלמידי חכמים וברבנים, תורה ויראת שמיים, לזכות הרבים, ושעדיין מלא כל מי שעוד לבך לטובה, אמן ואמן. משה חי בן טובה, השם ישמור עליך. אמן. משה חי בן טובה, מה אומר צדיק? אישה, רוצה אישה טובה, משה חי מתחזק, חזק, אני ואתה ביחד שמירת העיניים יותר. אמן. רבי משה חי. חזק, נתחזק כולנו, זה הכי חשוב בעולם. שמירת העיניים תמיד, זה דרגות, יש עוד ועוד ועוד, תמיד יש עוד, תמיד יש מה להתחזק עוד. בעזרת השם יתברך, הטוב זה לא להסתגל על אישה בכלל. זה הטוב, להוריד את העיניים, לדבר עם האישה, כן, הכל טוב. לא להסתכל בפנים של האישה. תזכור, זה דבר גדול מאוד. בעזרת השם, כל שכן, לצורת איברי הגוף וכו' וכו'. אז אתה מקבל על עצמך, רבי, משהו? עוד קצת להתחזק בעיניים. אולי כיבוד הורים? גם, לא אולי. אנחנו אוהבים להוסיף רבים. כבודו לא יחזור אחורה, רק יעלה קדימה בעזרת השם. אל שדאי יגזור עליך אישה טובה. אמן. בית טוב, חיים טובים, זרע של קיימא, בנים זכרים ואני המוהל, אמן. אמן. אצליח, אמן. באתי לכם בברית מילה דרך אגב.
תודה לשם, זכיתם. אני, הרב, יש לי, אני רוצה להשתפר בלימוד, יש לי לפעמים מסכי הדעת וזה כל פעם עם ה... קיצור, אני רוצה להתחזק בזה יותר, לנטו להיות בלימוד לגמרי. אמן. אבל לא מצליח לגלגל את זה, אז יש לך איזה טיפ? יש טלפון בלימוד סתם ככה, באמצע, יש טלפון? זה השכי דעת, לפעמים אני חייב אבל... מצב טיסה, מצב טיסה, אין לך... לא, תעביר את זה למישהו, שיהיה וואטסאפ ווב, אתה יודע, אתה מוריד את הוואטסאפ, תוריד את זה למישהו, שיהיה גלגל הצלה בזמן שאתה לומד. הנה, קיבלת עצה טובה. בלי נדע, אני לא מבטיח, אני מנסה, אבל... עכשיו יברך אותי שבאמת יהיה... אל שדי יגזור עליך יישוב הדעת, ועלינו אמן. חוכמה מן הדעת ועל כל הקהל הקדוש הזה. יהיה לך עצה טובה, תמשיך זקות הרבים לעשות חיילה, ואל תוותר על לימוד תורה. לא, ברור שלא. אל תוותר, יש לך זמן לימוד שעתיים, קבעת או שיהיה שעתיים? אני באברך, אני לא בכולל, אבל זה מסכת הדעת. מה קבעת זה, זרוק את זה הצידה, רבי. תצליח. העיקר גם לא לדבר, תדע, זה העיקר. גם אם עשית משהו בשתיקה, בדיעבד לא יהיה בהפסק. תזכור. כתבת הודעה. כן, ראית, קראת במחשבה, לא הוצאת בפה. משהו חשוב, אני מדבר עכשיו זיכוי הרבים, וזה כן. על זה אני מדבר. חברותה בטלפון נחשב לקביעת עתים בתורה? חברותה בטלפון נחשב לקביעת עתים בתורה? בוודאי שכן. בוודאי שכן. השם ישמור עליכם. השם יגזור עליך, חיים טובים ומאושרים. אמן. תצליח בכל. אל שדי מלא משאול את בך לטובה, אמן. כן, צדיק. כן. בטח אתה, אתה שותף שלי, מה אני? הרב. מפסיק את ההלוואות בריבית. אמן, כפיים, מפסיק את ההלוואות בריבית. יאללה, שיאללה. רגע, אני צריך לאשר, להגיד שכן. רוצים לברך אותו עכשיו. את רצון. את רצון, אל תדאג, פרנסה מאלוקי השמיים, לא צריך את זה. זה לא פרנסה, זה כללה. הלוואה בריבית זה כללה. לא צריך את זה, אחי יקר. תשקיע בדברים טובים, אני מברך אותך שתצליח ותהיה עשיר, אמן. אמן. קבל על עצמך. שאתה רק עונה אמן, ככה עונה מאמנים. אמן. תשתחרר מזה, אחי היקר, אין עולם הבא, אין תחיית המתים, אין כלום בזה, אחי היקר. זה עסקה של החיים, נשמה. מה אומר אח שלנו, גיבור? אה? תפילין, אתה מניח כל יום? משתדל. עזוב משתדל, מניח או לא? סוגרים את הפינה? שלא יצא יום אחד של נפילת. אפשר ליישר קו? כן. השם יגזור עליך חיים טובים, אמן. אתה נשוי? בזכות מצווה תפילין, אה? בדרך, בעזרת השם תזכה להתחתן בקדושה וטהרה ולזרע של קיימא, בנים זכרים, צדיקים קדושים בריאים ושלמים, אנוכי עבדך יעמואל, אמן. אמן. ותזכה בזכות מצוות תפילין לחזור בתשובה להלוואות, אמן. אמן. ליאל, מה אתה מקבל על עצמך, ליאל? אה? לא לברוח באמצע, ליאל. לא לברוח באמצע השבוע לרב. להמשיך עד הסוף, עד יום שישי. כן. משה, מה אתה מקבל? יש עליך שכפץ? יש ציצית? מה, גופייה? בשבתות המלצים. למה? עכשיו חורף, קר, מה בעיה לשים עכשיו? אין עכשיו את הטענה של חם לי, קר לי, בר לי. עבודה. טוב, הבנתי. תפילין, כל יום יש? מניח רבנו תם? למה? שואל אותך למה. משה חי, אתה מניח רבנו תם? למה לא? אה, כי אני לא נשוי. כי אתה לא נשוי? מה כתוב בהלכה? קודם כל, מי שלא מניח רבנו תם, הוא קרקפתא דלא מניח תפילין. הוא נכנס בספק, אני מוסיף, נכנס בספק, קרקפתא דלא מניח תפילין. זאת אומרת, רגע, שנייה, אני אסביר. אומר רבנו עובדיה בהליכות עולם. פתח על הבן איש חי, אם דומה לי פרשת וירא, הבן איש חי מביא שהרב עובדיה משיג על הבן איש חי, על רבנו תם, שהרב מחייב שם על הנייר וכולי. הרב עובדיה אומר, שגם רווק שיש לו מחשבה תאורה להגיד שמה ישראל עם תפילין הוא חייב להניח רבנו תם. איזה חידוש, משה חי. אם הוא מצליח לכוון כאילו עם תפילין... לא, רק שלא יערער שטויות של יונות לבנות. הבנת? שלא יערער שהשכנה לא תעבור לו במחשבה בזמן שהוא עם רבנו תם. אי אפשר? אפשר. אז איך אתה מניח רע שישה? לא יהיה לי 5 דקות עם רבנו תם שמה ישראל? חובה. חובה, אנשים לא יודעים את ההלכה. אנשים לא יודעים את ההלכה. אחי יקר, אתה מניח רבנו תם? חובה. חובה, אחי יקר. הרב עובדיה בכה, אמר, מה יבוא יהודי, מה יגיד בעולם הבא? לא היה לי כסף?
יגידו לו, השקעת על סלון, השקעת על פלזמה, השקעת על רכב, השקעת על טלפון 4,500, 5,000, לא יודע כמה. תפילין, נשמה, לא תשקיע פעם אחת בחיים להניח רבנו תם. הפרשיות שונות, זה נקרא הוויות באמצע. סדר פרשיות. זה השלמה, יהודי צריך להניח שתיים. אני באמת, יהודי צריך להניח שתיים, פצפונים. שתיים בראש, שתיים בידיים, להתפלל שמה ישראל, עמידה, הכל עם התפילין. לא בדיעבד, להניח, להוריד, להניח, להוריד. אליבא דאמת שתי תפילים. בו זמנית שתיים? אמת, כמו שכתב הבן ישחי, על פי הזוהר הקדוש. אחד על השני. מה תגיד, הרב עובדיה חולק? הרב עובדיה לא חולק. גם את זה אנשים לא יודעים את ההלכה. הרב עובדיה אמר שהוא פסק ואמר לא להניח שתיים ביחד. הוא פסק, קודם כל פסק של מרן, חובה על כל אחד להניח תפילין רבנו תם. נשוי רווק, אם יש לרווק כמה דקות להניח תפילין עם רבנו תם, כן? אם יש לו 5 דקות להניח רבנו תם בלי לערער על יונות לבנות, כן? 5 דקות, לגבי שמה ישראל להוריד. למי אין את זה? אם בן אדם יבוא להגיד, רצ'מה, אני אין לי את זה, אני לא, כל רגע מערער, אז תגיד לו, איך אתה מניח תפילין שעה? אז גם את התפילין רשי, אסור לו להניח שעה, הוא צריך לקרוא שמה ישראל ולהוריד. אז אותו דבר, אז יש לי שעה, שעה וחצי עם תפילין, רשי, מה עם רבנו תם? עוז בקדושה, אתה מניח? רבנו תם כל יום? עוז בי קדושה. בי קדושה, מניח תפילי רבנו תם? אשריך, כל הכבוד. חובה, חובה, אנשים לא יודעים את ההלכה. תלוי, פצפונים, רגיל, גודל רגיל וכו'. זה תלוי. זה משנה הגודל או ש... משנה הידורים גם, רצועות, בטח. אם יהיה לי קטנות, אז אני אוכל להניח את שתיהם ביחד. מה תגיד, הרב עובדיה אמר לא להניח את שתיהם ביחד, למה? אתה יודע מה הטענות של מרן? לא להניח שתיים ביחד? שמא יישברו האותיות, כי זה כתב קטן. אולי הקלף, שאתה תדחוף אותו את הפרשיות, אולי יישברו הפרשיות. יהיה קשה להניח את הבתים. כל הטענות האלו לא קיימות. כי אני מניח 18 שנים כמעט, פצפונים, ובלי עין הרע בן פורת יוסף, אין לי בעיה לא עם הכתב, לא עם הפרשיות ולא עם הבתים. והמציאות, פוק חזה עמד דבר, לך תראה איזה בתים יפים, $1,000,000. איזה בתים יפים של התפילין, כאלו קטנים, פצפונים, יפים עם זוויות, פרודות, תיתורה, קציצה, הכל מושלם. אז אין טענה של בית קטן. טענות של מה? של אותיות קטנות שאין סופרים שיודעים כל כך לכתוב כתב קטן יפה? אתה יודע איזה אומנים יש לך בירושלים? אתה נופל מהרגליים, אתה רואה את הכתב? מרה! מרה, כאילו מחשב כתב את זה. אז הכל קיים. אין טענות. הטופ זה להניח פצפונים. שתיים בראש, שתיים ביד. קשה לאדם, המחשבות, איך אני אהיה עם זה, איך אני אהיה עם זה. תשאל אותו איך אתה עם רשי, עד שאתה בא לדון על רבנו תם, בוא נדון על רשי, איך אתה מניח רשי עם הרהורים. גם את רסי, ברסי, אתה לא יכול להניח את רשי. אתה יודע למה? כי אם אתה מערר, אתה צריך להוריד את התפילים. הלכה היא בשולחן ערוך. אם אדם בא עם לו הרהורים, יקרא רק קריאת שמע עם רשי, ויוריד אותם. ואת העמידה בלי תפילים. זה ההלכה. אבל אדם ברוך השם בלי עין הרע נכנס לבית כנסת, מתפלל שעה, שעה ורבע, שעה וחצי, מתפלל שעה תפילה. ברוך השם הכל טוב. אז אם אתה הכל טוב עם רשי, אז אפילו שאתה רווק, אתה חייב רבנו תם. וכל שכן שאתה נשוי. בסדר? זה רבנו תם. חובה לקנות רבנו תם. שאם לא רבנו תם יתבע אותך בבית דין של מעלה. לא אני אומר את זה, הרב עובדיה אומר את זה. אז רבנו תם זה במאמר מוסגר, למי שיש לו שכל בקודקוד, יקנה רבנו תם וימסור על זה נפש, איזה הרגשה להניח רשי ורבנו תם. שתי פצפונים על הראש, על הלב, איזה הרגשה זאת להתפלל עם זה 18, כמו שכתוב, כמו שצריך בעזרת השם. מה אתה אומר? יש לך מחשבה תאורה לרבנו תם? אז בעזרת השם ידבר, שתזכה תהיה שם, אמן? אמן. בינתיים, כיבוד הורים טוב, רץ? אין בעיה עם אמא, הכל טוב, אין ויכוחים. אבא, מוריד את הראש, קבל, שריך. יש לך טלפון מטען או רגיל? קשר. נו, אז תברך אותי. צדיק, אשריך. רבנו, עשה לנו פעם. אשריך. מה אתה צריך להתחזק? תיקון חצות, פעמים שאתה נשאר עד מאוחר, אתה עושה תיקון חצות? אשריך, נו מה הבעיה, רבע שעה. 12 דקות. אז תעשה קריאת שמע, יופי, תחזק את זה.
בסדר? לפחות שמה ישראל והבידוי, זה העיקר. בסדר? שם יגזור עליך חיים טובים, אמן. אמן. אשריך, הנה מקבל הכל קומפלט, בלי נדר, אשריך. כפיים. כן, בטח. הנה דקה רבנית, רגע, רק נעשה קריאת שמע, כולנו פרשייה ראשונה. רק פרשה ראשונה, זה קצר ממש, זה חצי דקה. כולם ביחד, בואו נעשה קריאת שמע, גם מי שצופה בנו יעשה גם קריאת שמע. יש עניין לעשות את זה לפני חצות, לפני שעובר חצות. זה מאוד חשוב. רק פרשייה, שמע ישראל עד ושעריך, ואחר כך תשלימו, כל התוספות זה אחר כך. העיקר זה הפרשייה של שמע ישראל. וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אמן וינו אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו כוננה עלינו מעשה ידינו כוננהו אמן שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך שורבך וקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולמי שברך אבותינו הקדושות שרה רבקה רחל ולאה הוא יתמלא ברחבים וצדקות על האמא היקרה רותי בת מדלן והרבנית היקרה שם איילה בת רות אל שדה יתמלא עליכם ברחמים ויגזור עליכם ועלינו חיים ארוכים ומתוקנים גזרות טובות מסורות טובות רפואה וחיים קדושה, טהרה, נחת, שלווה, רוגע, שמחה, רפואה שלמה, שלום בביתכם לעולם, נחת מכל הצאצאים והגוזלים, כולם לחיים טובים, תשובה שלמה, תשובה שלמה, תשובה שלמה, תשובה שלמה. רבנות צלות וצדיקות והבנים שומרות ברית קודש, אמן ואמן, כן ירצון, אמן ואמן, השם ישמור עליכם, אמן. אמן, באהבה רבנית, תודה רבה, תודה רבה. עוד קבלות, רבותיי, זריז קבלות, מה מקבל? תיקום חצות, להתחזק, השם יגזור עליך חיים טובים, אתה נשוי? השם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, אמן, תצליח בכל, אמן. איך השם, צדיק, מי איתנו? קבלה, איך השם? ישראל היקר בן אמא. אה? שורה. מה, איזה קבלה ישראל? קריאת שמע של המיטה, עם וידוי, ישמנו, בגדנו, גזלנו עם יד ימין כמובן על הלב. השם יגזור עליך חיים טובים, אמן. אישה טובה, בית טוב, תצליח בכל, אמן. שם עם הקפוצ'ון, איך השם? איך? אוריאל? בן אמא? יולט, איזה קבלה אח שלי? לא לעשן בשבת, כפיים. איי איי איי. אשריכם, אשריכם ישראל. שם יגזור עליך חיים טובים ומאושרים, אמן. תשובה שלמה, פרנסה, בריאות. אתה נשוי? שם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, אמן. פרי בטן, תצליח בכל אמן. לידך יושב, איך קוראים לו? איך? ליאור בן מרינה. קריאת שמע של המיטה עם וידוי, ישמנו, בגדנו, ליאור היקר, צחק אותה טוב שמה. פינה הזאת חשובה מאוד. השם יגזור עליך חיים טובים, אישה טובה, בית טוב, פרנסה, הצלחה. סייעתא דשמיא גדולה, אמן ואמן. כן. עושה את הקריאת שמע עם הוידוי? תיקור חצות גם אשריך, יש עליך ציצית רחלים? אם תחליף אותה אתה גדול אח שלי כי אתה יודע זה לעומת זה כאילו כלום זה הציצית הכי יקר רחלים, בסדר?
קבל? חזק, כפיים רבותיי. איך שאתה יגזור עליך חיים טובים מאושרים. אתה יודע, ציצית, תלית קטן זה אישה, זה... אתה לא נשוי, אתה נשוי? השם יגזור עליך אישה טובה, בית טוב, אמן. חיים טובים מאושרים, תצליח בכל, אמן. שאתה תהיה המועל. אמן, בנים זכרים ואני המועל, אמן. איך השם? איך? דניאל. דניאל היקר, בן אמא. אירנה. אירנה. מה אומר אח שלי, דניאל? יש לך שכפץ? כן. יש מצב להחליף? זה כל התורה, דניאל, שתדע. שבתות? וראיתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני, שכולה מצוות ציצית כנגד כל התורה כולה. זה על זה נאמר. שבתות? הלוואי, שבתות, ימים טובים, חגים, מועדים. צדיק, בסדר? צמר ושבת. כן. עד היום בשבתות הייתם עם גופיה, נכון? אז מעכשיו תהיה עם רחלים ככה טובה. השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, גזרות טובות, בשורות טובות, אמן ואמן. אשריך, מוחק את האינסטגרם, אשריך, השם יגזור עליך חיים טובים. מה הוא יכול? כל מי שסוגר את הפייסבוק, אנחנו יכולים להעביר את כל החברים שלו אלינו. ואז את תיקור הרבים, תשיבת המשקל. כל מה שהוא עשה עובר כל החברים, כל הדברים, עובר חוץ מהתמונות, וזה רק החברים, והם מקבלים שם לברות תורה אחרת. וואלה. אוקיי. תשיבת המשקל, כפרת הבונות. היום יש אנשים 5,000, עוד 5,000, עוד 5,000, אפשר להגיע ככה להרבה, הם סוגרים את זה, הייתה חצי מיליון סגרה. כן. מקבל על עצמו להיזהר מקללות שלא לקלל, השם ישמור עליכם, אשריך, השם יגזור עליך חיים טובים, תשובה שלמה, אמן. מי עוד לא קיבל קבלה, הרים את היד, זריז, בואו נצא לחיים טובים, כן. נטילה לפני תפילה, לפני לחם, אשריך. אח שלנו גיבור שם, תזכיר לי את השם צדיק. טוב, היקר. איזה קבלה קטנה, משהו. התחתנת? מזל טוב, תום היקר. איך קוראים לה? הלל מוריה. הלל מוריה, בעזרת השם, איש שם אדוני מבורך, מעתה ועד עולם. אנחנו רוצים לברך את הלל מוריה, בעזרת השם, בת? בת רבקה, הלל מוריה בת רבקה, אל שדה יתמלא עליה ברחמים. גזור עליה חיים ארוכים, תמתוקנים, תהיה צנועה וצדיקה, תזכה לתלמיד חכם ביתו בזמנו. חיים טובים מאושרים, תזכו לחיים טובים, אמן. שלום בביתכם לעולם, פרנסה, שפע, תשובה שלמה, חיים טובים, אמן ואמן. תבורך. כן. בטח. מה צריכה ישועה רבנית? או. יפה. איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אמותינו הקדושות, שרה, רבקה, רחל ולאה. הוא יתמלא ברחמים וצדקות על השם הטוב. איילה בת רות. אל שדי יגזור עלייך זוגיות מושלמת בקרוב, אמן. בחור כלבבך לחיים טובים, אמן. ופרנסה בשפע, ותשובה שלמה, אמן. ותשובה שלמה, אמן. אמן, שהילדים יחזרו בתשובה שלמה, אמן ואמן. השכם ישראל. כן, בטח. רותי בת מדלן. שיהיה לך כוח לעשות חיל בכל העולם, אמן. בשורות טובות, בשורות טובות, אמן. ותעשי חיל, אמן. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים.
אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. ענה אדוני הושיענה, ענה אדוני הושיענה, ענה אדוני הושיענה, ענה אדוני הצליחנה, ענה אדוני הצליחנה, רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל אלף יגר בלי תורה מצוות שלמה אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר יתגדל ויתקדש שמי רבה ועל מה דיבר אחירותי וימליך מלכותי ויצמח פורקנה ויקרב משיחי חי אכון ויום אכון ומחד אכול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן מברך לעלם לעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפר וידומה וינסה וידדה וידלה וידלה על שמדה קודשה וריחרוך נעלה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה ונחמדה אדם איראן בעלמה ואימרו אמן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון דעסקין ורדה קדישתתי והתראה תלמידי בכל אתר ואתר ילנה עולה נוכן חינם וריזדה ורחמה מן קודם ממראה שמה ורעה ואימרו אמן אשל המערה באמין שמיה חיים וסבא מישועה ונחמה ושזבה ופועה כולם סליחה וחפרה ורווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואימרו אמן עשה שלום עם עומב וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואימרו אמן שדאי ברכת כולם יש פה ערבית כן לא התפללו ערבית אני חייב לרוץ ערבית רק תתחיל עכשיו כדי שלא אמן. אישה יחד לצבוע בצבוע החיים. אישה יכול לעזור לזה, לעשות את הכיסאות, כמו על המחכה. בודאי, תפילת ערבית. עדף, שמות. יצחק, אי רצון מפניך, אדוני אלינו, ונותן שהשיעור יהיה לעילוי נשמת, לשם איכות קודשו ברכושכים, ועל ידי זה יושפל שפר רב גדול. לעילוי נשמת כל מתי עמו ישראל, בפרט ובמיוחד, יצחק בן סעידה, אג'ינה בת נדרה, ססון בן גלדיס, יהודה בן יפה, אוריאל בן בטי, ירון בן כוכבה. מרגריטה בת שורה, שמתה מדי צורה בצורה חיים, רוח אדוני תניחם בגן עדן, הם וכל בני ישראל השורים מהם, בכלל הרחמים, אצל כל בני רצון ונאמר אמן. אמן. ליאל, רגע, ליאל, צריך את זה פה. רצון מפניך אדוני, אלוהינו ולבותינו, שנזכה בעזרת השם כולנו לתשובה שלמה, בן שדה ישלח רפואה שלמה לאלברט בן. אנה, חנה? בן? בן חנה. בן חנה. אושר יוסף בן מרים, עובד בן נדרה. יוסף בן רג'ינה, יוסף בן מזל, ליאור בן נעמי, עד שאתה יגזור עליהם רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, אמן ואמן, בכלל עמו ישראל, אמן ואמן, ולהצלחה מרובה גדולה מאוד לאוריאן בת אילנה, אוריאן בת אילנה, אילונה, אילנה ואוריאן בת אילונה, זה עוד שם? כן. אורל בת בתיה, שירז בת נאווה. עד שאתה יגזור עליהם הצלחות גדולות, גזרות טובות, בשורות טובות, לכל מצדיקי ומזכי הרבים, שם הטוב. אהרון לירן בן אבא, ובעזרת השם, משה חי בן טובה, אל שדה יגזור עליכם חיים ארוכים, טוב, אני וסטס, סטס בן? סטס יונה בן אלנה. סטס יונה בן? אלנה. אלנה, אל שדה יתמלא עליכם ברחמים ועל כל מי שירגן, ועשה. דוד בן רג'ינה. דוד בן רג'ינה, אל שדה יתמלא עליכם ברחמים, יגזור עליכם ועלינו חיים ארוכים, טוב, אני גזרות טובות, בשורות טובות, חיים טובים, תשובה שלמה, פרנסה בשפע. שנצליח לעשות את העשייה באמת, ויצליח לעשות את העשייה. אפשר דקה, הקדשה לארגון שאנחנו... בטח. להתענג באבותך, כמה מילים טובות שאנשים יותר יכירו וירשמו. עושים סרטון כזה של כל הרבנים. יש לנו של מלא רבנים, רב זמיר, רב יגאל, רב יתענג באבותך. כן, היום רוצים לחבר את כולם, לעשות ככה פרסום גדול. בעזרת השם. אז אני מתחיל. הרב... טוב, נתחיל עוד. עושים לו מיקרופון. רפואה שלמה ליהודה לאה בת נינה. ל? יהודה לאה בת נינה. יהודה לאה בת? נינה. נינה. אל שדי ישלח רפואה שלמה, גזרות טובות, בשורות טובות, רפואה וחיים. אל שדי יבטל מעליהם כל גזרות קשות ורעות. אמן. גזור עליהם חיים ארוכים, תוקנים, גזרות טובות, שמחות, אמן ואמן, כן ירצון. אמן. אמן ואמן, כן. זימוד, אפשר להגיד למישהי? כן, בטח, זוגיות מושלמת, למי? אורל,
יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו מלאותינו, שישלח זוגיות מושלמת לאוראל בת בת יד, שלה יגזור עליה חיים טובים ומאושרים, רפואה וחיים, צניעות, קדושה, טהרה, תצליח בכל, תהיה צנועה וצדיקה, תצליח בכל, אמן. יפה בטובה, רפואה שלמה וזיווג. רפואה שלמה וזיווג, זוגיות מושלמת בקרוב ממש, אמן ואמן. עכשיו נעשה את מה שרצית? כן. כמה מילים חמות על הארגון, ככה לשתף את הסרטונים. כולם מבורכים וחיים טובים. גורמים לעם ישראל להתענג בעבודה.